ערב טוב, כבוד הרב, יגאל יהודי, השליח של הרבי מלך המשיח בבלרוס. אשריכם ישראל, ערב טוב, ערב טוב. ברוך הבא לשידור. רצינו דבר ראשון, אם אפשר להתעדכן קצת מהמצב באוקראינה מאז שהתחיל המבצע האווירי של הפצצות הכבדות והרס התשתיות. האם מדובר שם באסון הומניטרי קרוב? מה קורה? טוב, אז קודם כל, כן, עובר לעשה לגבי המלחמה בשטח הרפובליקה האוקראינית לשעבר של ברית המועצות. אז קודם כל יש פה כמה קווי יסוד. עכשיו, כל הביטויים האלה של אסון הומניטרי, כל הביטויים האלה הם הכל צביעות גדולה מאוד וביותר. אנחנו יודעים שיש מלחמות ממתי שקיימים בני אדם, וקם קין על הבל והרגו, ומאז לא נהיה יותר שקט. יש מלחמות. בכל מלחמה סובלים אזרחים, זה נכון ומדויק מאוד. עכשיו, יותר מתקרבים, מדלגים על כל מה שהיה בעבר, מדלגים לתקופתנו, שהמערב המזוין, זאת אומרת החמוש מכף רגל עד ראש, היה חוגג על הריסות העולם הסוציאליסטי, והייתה להם מטרה נעלית ביותר לפרק את מדינת יוגוסלביה, שהייתה מדינה משגשגת עם תעשייה מפותחת, חקלאות מפותחת, עם סדרי פנים מאוד חופשיים, ועם זה משק סוציאליסטי שהיה חזק, שהיה מתפתח, שהיה מכוון לפיתוח הייצור והתעשייה, ולא למחירת בכל מכל כל. אז הייתה מטרה נעלה מאוד לזרוע פירוד על רקע לאומי ודתי, לצורך כך השתמשו גם כמובן במחבלים אסלאמיסטים, שהם בעלי בריתו של המערב המזוין עוד מאז האירועים באפגניסטן. כן, שהייתה שם ממשלה שרצתה לקדם את המדינה ההיא למצב יותר נורמלי, כן, שבמקום לגדל עוד מהזמן של לורנס איש ערב יימח שמו, לא? נו, זה משהו אחר לגמרי, אין שום קשר, לא כמה זה הטרור המודרני, לא היו אמצעי חימוש ואמצעי תקשורת מודרניים אז. בקיצור, זה לא, אין שום עוולה להיות בקשרים עם ערבים, גם להקים יחידות חמושות, היה גם אחד מגדולי ישראל שהיה רמטכ"ל של אחת המדינות המוסלמיות בספרד, אז זה לא. אבל הטרור, ארגוני הטרור במושג שהתגבש בסוף המאה ה-20, היסוד הוקם טרור אסלאמיסטי, היסוד הוקם באפגניסטן. באפגניסטן, כדי שלא יבנו שם בתי ספר, לא יבנו שם מבני תעשייה, אמרו שרוצים להעביר את כל המוסלמים על דתם, לקחת את נשותיהם וכו', שהיה הבלי הבלים, עד רבה הממשלה יותר נורמלית שהייתה שם רצתה לקדם את המדינה, חס וחלילה לא יפרק את האסלאם. כן. בקיצור, זה המצב. זה המצב. הופעלו מחבלים אסלאמיסטים, מדינת יוגוסלביה פורקה לפרקים תוך מלחמות בפנים עקובות מדם, ובשלב הסופי חיל האוויר של ארצות הברית המהולל, בצירוף חילות אוויר מהוללים אחרים, הפציצו את מה שנשאר אז ממדינת יוגוסלביה, שאלה היו הרפובליקות סרביה וצ'רנוגוריה, שזה למעשה אותו העם הסרבי. הם היו צריכים לפרק אותם זו מזו, הם רצו להשליט את הצבא היוגוסלבי, והיו צריכים להשליט את המחבלים האסלאמיסטים על עוד שטחים שהיו מאוד מאוד חשובים לעם הסרבי, עם כל המבנים העתיקים שלהם וכו'. והם הפציצו במשך 3 חודשים יום ולילה, לא את תשתיות הצבא, לא היה להם כל כך תשתיות צבא, ומאידך גם הודות לגבורה לתושייה של הסרבים, גם הודות למה שאני מספר, הצבא היוגוסלבי לא הושמד, הוא נשאר, כן, סרביה לא בוטלה בתור מדינה שיש לה איזושהי דעה, וגם היום היא עדיין די עצמאית לעומת שכנותיה. כן. המטרות היו גשרים,
מנזרים עתיקים, כנסיות, שכונות מגורים, גשרים. התפרסם מקרה, אבל זה היה מקרה אחד מתוך, היו ימים שבהם היה יותר מ1,000 גיחות של חילות האוויר של נאט"ו על מדינת יוגוסלביה, פשוט על האוכלוסייה, על התשתית האזרחית. היה מקרה שהטייס האמריקאי ראה גשר אזרחי ורכבת נוסעים עליו, והוא, כמו שלימדו אותו, פגע בול. הוא לא חיכה, באוויר לא מחכים, שנייה פה שנייה שם, שהרכבת כולה תהיה על הגשר, ואז הוא הכניס שם. כן? זה היה אסון הומניטרי גדול מאוד, ולא דיברו עליו במערב. עד כאן לגבי אסון הומניטרי. בכל מלחמה זה אסון הומניטרי, פחות או יותר, כל השאר תלוי בתשקורת. אנחנו בכלל אף פעם לא יודעים מה קורה בשטח. כן? עובדה שבעולם חושבים שכל שטח ארץ ישראל בין הים לירדן כולו בוער כל הזמן, ואלה שחיים בתוך הקו הירוק חושבים שמה שקורה במה שמכונה השטחים, כאלה או אחרים, מה שנקרא להם, כן, לא משנה שזה כל הזמן אש ומלחמה, ומי שחיים שם חיים בקצב החיים שלהם, וככה זה בכל מקום ובכל מלחמה. עכשיו, בכל אופן, לגבי התנחלות המלחמה עצמה, מה שקורה, אין בכלל ספק, אני ישר עונה לכל האנשים בעלי שכל ישר, ובפרט לאנשים שהם בעלי דעות קומוניסטיות אמיתיות, שרואים בכל את מזימת בעלי ההון והם צודקים. ודאי שבעלי ההון עומדים משני הצדדים, ודאי שבעלי ההון ברוסיה חשבו להרוויח, מרוויחים מהמלחמה הזאת, והם לא יהיו המפסידים, נקודה. זה צריך להיות ברור לכולם. עכשיו, זה עדיין לא אומר שאין צד שהוא בהחלט צודק, ואין צד שהוא בהחלט הרוע המוחלט. הרוע המוחלט בוודאי בצד שבו החליטו לאסור על אנשים לדבר בשפת האם שלהם, ובהחלט בצד שבו הוציאו ממדמנת הנשייה וההיסטוריה ומג'הנם את פושעי המלחמה הנאצים, ואחד אחד העלו אותם לרמת גיבורים לאומיים. הם היו האוקראינים האמיתיים, וכך עכשיו מכל הסוגים, גם אלה שהיו בלי המדים של הנאצים, גופה של הפרמקט ושל האס-אס, ואלה שכן היו במדים, ואלה שזכו במרכאות לרצוח במו ידיהם עשרות ומאות ולפקד על רצח רבבות ומאות אלפים, ועל אלה שלא היה להם, כמו שאומרים, דם על הידיים, רק בכתבים ובנאומים המטורפים שלהם. כולם הועמדו בשורה והועמדו להיות הגיבורים של אוקראינה, ובבתי הספר מלמדים שאלה גיבורים. אין פה בכלל שאלה אם משטר כזה ואם ישות כזאת ראויה להתחסל או לא. פה אין בכלל שאלות. עכשיו אנחנו צריכים לדעת עוד דבר, שהמלחמה הזאת לא התחילה ב-24 בפברואר השנה למניינם. היא התחילה באותו יום שבו מדינות המערב המזוין באופן מאורגן ותוך תחרות, כיאה, הרי צריך להיות קפיטליזם, צריך להיות תחרות. הייתה תחרות בין ארצות האיחוד האירופי לבין ארצות הברית, ונציגת ארצות הברית שמה שפיקדה על ההפיכה נגד ראש המדינה, הפרזידנט הנבחר שהיה שמה, כן? אז היא בשיחה עם שגריר ארצות הברית שמה השתמשה בביטויים שלא מעלים אותם בדרך כלל דל שפתיים, לפחות לא אנשים שחונכו בקומוניזם, כן? אז אני לא אצטט את זה פה, אבל היא אמרה באיזושהי מילה שאנחנו כך וכך צריכים לעשות, זה יהיו, כן, את האיחוד האירופי אנחנו צריכים טוב טוב ככה לעשות להם. אנחנו עכשיו עושים את ההפיכה, אנחנו הראשונים עושים. במקרה זו הייתה ילידת ברית המועצות, ילידת חבל בסרביה שבברית המועצות. וכששאלו את הדוברת שהתפרסמה בטמטום שלה, פסקה,
כן, או איך היה פסקי, כן, ברוסית קראו לו פסקה, שזה כלבה, הדוברת של הבית הלבן, ושאלו למה נציגה רשמית של וושינגטון משתמשת בניבולי פה, אז היא אמרה, כשהיא הייתה ילדה, אבא שלה שירת בצי שם, בצי הסוחר, היא הייתה כמה חודשים, כשהייתה בת 15 באונייה, ומהספנים הרוסים היא למדה לקלל. בוודאי היא למדה לקלל את האמריקאית מהספנים הרוסים, זה ברור. עכשיו, אז זאת הייתה הפיכה, וישר קמו גושים גדולים מאוד של אוכלוסייה שבכלל לא היו שייכים לקבל, לא את קטיעת השפה האוקראינית ואיסור השפה הרוסית, לא את שכתוב ההיסטוריה, ולא את שוד כל מה שנשאר עד הימים ההם. כי אם הכלכלה שעוד הייתה מתפתחת ומקרטעת באוקראינה, משנת 2014 נשדד הכל, הרי נשדד הכל, נמכר הכל, וישר מרדו שני גושים גדולים של אוכלוסייה, אוכלוסייה בקרים, שבכלל זה חבל הארץ שלא שייך לאוקראינה, וחושוב שהיה אוקראיני במוצאו האתני, שהוא היה ראש המדינה בברית המועצות, החליט שהוא מעניק את החבל הארץ הזה, וכו' למולדתו. כה נאה וכה יאה, כמו שאומרים בשפה היהודית הקווקזית, כן, ג'עמת, פורמוש, מסוכית, אל תשכחו את העדה שלכם, אל תשכחו את המחתר ואת המולדת שלכם, כן, אז חושב העניק את קרים לאוקראינה, עכשיו חבל קרים חזר לרוסיה, כל האוכלוסייה שם לא הייתה מוכנה לקבל, רק משאל עם, כדת וכדין. עכשיו אותו דבר במזרח אוקראינה, אנשים גם מרדו, חבלים גדולים, ערים גדולות, לוגנסק ודונסק, כן, מרדו נגד זה, והקימו ממש מיליציה עממית והכל, ו8 שנים המשטר בקייב, למרות ההסכמים שהוא חתם עליהם, לאיזשהו פתרון פה פחות או יותר נורמלי, הם הפגיזו, הם הפציצו, הם רצחו, הם הרסו שם תשתיות, במטרה בדיוק לגרום לאסון הומניטרי שנמשך שם 8 שנים רצופות, ולא פסקו הפגזות ואדרבה, הרגזו את הצבא, והם לא הסתירו שהם הולכים לתקוף, פשוט לתקוף צבאית, את החבלים האלה במזרח אוקראינה, שיצאו מתחת שליטתם אחרי הפיכת הדמים בקייב, שארגן המערב, כמובן שגם מה שהוקס שם, גם הרעיון לתקוף את האזורים האלה, שהיו תחת חסות רוסית, לתקוף במתקפה צבאית, זה הכל היה כמובן מזימה של ארצות נאטו. זה לא יוזמה של איזה אוקראיני כזה או אחר, רק שמים שם בובות. שמים בובה... רגע, שנייה אחת, כבוד הרב. שנייה אחת, אני רוצה אותך רק להגיד שלום לכבוד הרב זיידה שנכנס לשידור. כן. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. ערב טוב, אז ערב טוב. אני רק רציתי, אנחנו כבר סיימנו עם הבחילות של הציונים, וכבר כמעט סיימנו נראה לי, ואולי נצליח עוד להשפיע על מישהו שיפרד מעולי הרשעים האלה, אבל בכל מקרה אנחנו צריכים להבהיר טוב טוב שזה עוון גדול שמחללים את שם הרבי מלובביץ' וכמו מורים להשתתף עם מדינת הציונים שהכניעה את עצמה ב-1992 בתשנ"ב לתוכנית השמדה של קלאוס שוואב. כן, רב אברהם יסק. אנחנו לא עיתונאים, אנחנו לא עובדים בזמן אמת, הבחילות כעת נגמרו, לא משנה, אנחנו צריכים להבהיר את העמדה הברורה, כן, אני רוצה להבהיר אבל את העמדה הברורה. ובוודאי עוד כמה חודשים יהיה עוד בחילות, כי הרי הרבה מאוד מרוויחים מזה. אבל אני חייב הרבי הכריז מלחמה על הממשלה. מי עמד מאחורי מזרח תיכון חדש אליהם הכריז הרבי מלחמה? אותם אנשי זדון של תוכנית ההשמדה, האתחול הגדול. זה חשוב להבהיר, ולכן אני הבאתי פה את התמונה שרואים את הקלאס שוואב, עם יימח שמו ערפאת ופרס, וכשהרבי הכריז מלחמה ואמר, אני מנחם מנדל שניאורסון נלחם בכל הכוחות שלי לפרק את הממשלה, הוא התכוון אליהם. אלו האנשים, הנה אני קורא פה, קלאוס שוואב, זה מהוויקיפדיה,
קלאס שוואב היה על הפורום הכלכלי העולמי, קלאס שוואב היה מעורב ישירות בתהליך המשא ומתן של ישראל עם הפלסטינים במהלך הסכמי אוסלו. הנה התמונה, עוד פעם, אז תבינו שהוא היה היחיד שהתריע על פיקוח נפש, והוא צעק שזה נוגע לרבבות נפשות, הוא צעק ממש מדם ליבו, והיחיד שלחם ולא התקפל אף פעם לממסד ולממשלה, ורחמנא ליצלן ממסד חב"די מערב את הרבי. עכשיו חשוב לדעת שהרשות, תוכנית השמדה, רחמנא ליצלן, הרבי לא שייך לתוכנית השמדה. הרשות הפלסטינאית היום זה פרויקט של האיחוד האירופי, חשוב מאוד לדעת. הנה כן, פה. כולם פה איחוד אירופי, מקסימה. גם האנשים שלא כל כך זה, חושבים שיש איזשהו פה רצף, מחבלים, קוראים על פדאיון של שנות ה-50, ומותחים קו ישר והכל, וכמובן שהתעמולה הציונצית הרשמית היא מאוד מעוניינת לטשטש את הקווים האלה. אז שוב אנחנו צריכים להבין שפרשת דרכים גדולה מאוד הייתה ברגע שהמדינה הגדולה, המעצמה של ברית המועצות חדלה מלהתקיים, כי המערב פרק אותה. כן. אז כל עוד היא הייתה קיימת, היא כמו, כן, כל מעצמה היה איזו התמודדות, היה עולם מה שנקרא דו-קוטבי, ושאפשר גם רב קוטביות. ארצות הברית תמכה מרגע מסוים במדינה הציונית, אחרי מלחמת ששת הימים, כן. ברית המועצות בזמנו הקימה את המדינה הציונית, מי שרוצה פרטים אולי פעם נעשה, ברוסית יש לי סדרת הרצאות, ברית המועצות הקימה בפועל, כן, לא בהבל פה או במשהו, בפועל, ממש, בהשקעה אמיתית של השירותים ושל כוחות צבא ושל תמיכה דיפלומטית, בשלושת הכיוונים. כמובן זה כולל הספקת כוח אדם, חימוש, כל מה שצריך. בהמשך התחלפו היוצרות וכו', וברית המועצות ככה היא הייתה פטרונית של התנועה הלאומית הערבית, והיא הייתה פטרונית של המחבלים שהיו עד 90 כאן. אם אנחנו נשווה את ממדי הטרור והפגיעה באזרחים והרצחנות של המחבלים הפלסטינאים לפני נפילת ברית המועצות, ואחריה אנחנו נראה שהרצחנות גדלה בסדרי גודל. זאת לדעת שמעולם ברית המועצות לא אמרה, במסגרת שום מאבק שהיא תמכה בו, לא אמרה בפה שאנחנו בעד רצח אזרחים, אדרבה. לכן שהיו נעשים מעשי חבלה, שהיו נפגעים אזרחים במדינה הציונית, אז ברית המועצות תמיד הייתה מציגה את זה, כן, זה היה מאוד נבזי, אבל כמובן פוליטיקה זה לא מקום שבו מתמודדים ביושר ואמת ואמינות. נרצחו הנערים במעלות, אמרו שהם היו חברי תנועה צבאית, נרצחו כמה אזרחים בבית שאן, אמרו שזו הייתה דירה של שירותי הביטחון, כל מיני שטויות כאלה, אבל מזה השתמע שסתם לרצוח אזרחים זה דבר מגונה. ובאמת אני אומר, אם אנחנו נשווה את מספר הנפגעים בכלל, אין מה להשוות, אבל לאחר 90 ברור למניינם, כן, ברור שהאיחוד האירופי לקח את הפרויקט הזה והוא הקים את הרשות הפלסטינאית, כל הטרור מתבצע במימון האיחוד האירופי, כן, זאת אומרת שם כבר איכשהו עורכים את כמו שאומרים ברוסית, את ניסור הכספים, כן, את תקצוב האמצעים, מה שהולך לבנקים בשוויץ, מה שהולך למימון מעשי חבלה, מה שהולך, מעט מאוד מגיע לתוכניות הסוציאליות לעם הפשוט והעובד בשטחי הרשות, אם משהו בכלל מגיע לשם. אנחנו זוכרים שיועץ הכספים הראשון של ערפאת היה איש השירותים המכריעות הציונציות בדימוס. אז לכן זה אומר הכל. אבל מי שעוד לא ברור לו הטיב של המלחמה בטרור שהמדינה הציונצית מנהלת נגד המחבלים שבין הים לירדן, אני רק שני דברים קטנים רוצה להזכיר. דבר ראשון,
שהיה שוב התלהטות באזור רצועת עזה, והמדינה דילהון רצתה להגיע להסכם עם מצרים לגבי שיכוך המצב, והבנה כלשהי שם עם ארגוני המחבלים שפחות ירצחו. האמריקאים אמרו, מה זה? מה זה? שני עבדים פה הולכים להתדבר, מה זה? עוד מעט יהיה פה מרד ספרטקוס. אומר, חייבת קטר להשתתף בהסכמים. מה זה קטר? קטר זה ההאב הגדול למימון הטרור האסלאמיסטי בעולם, בטח במזרח התיכון. זה פרט קטן אחד, ולכן אנחנו רואים שלא, אין שום רגיעה בזה. הפרט הקטן השני גם קשור לרצועת עזה. וממש מעשה ששמעתי מפי יהודי אחד נחמד מהעדה הקווקזית, שהייתי די מעורה בעיר קריית גת, בניסיוני לקרב אנשים לתרא מצוות וכו' וכו'. אותו יהודי בנסיבות טרגיות מאוד הלך לבית עולמו בינתיים, כן? אני לא אומר שום שמות בשום הופעה פומבית שלי, כן? בכל אופן הוא מספר שקרוב משפחה שלו עבד במסוף ברצועת עזה, מלגזן. הוא מספר ככה, יום אחד אני רואה שממש לא מתאים, הוא אומר, שמתי לב וכל מיני, פה אני רואה כתוב במבה, אני רואה על פי המשקל על הכפות של המלגזה, אני רואה שזה לא יכול להיות במבה בנפח הזה. אני בכוונה קצת, הוא מיומן, קצת הקפיץ אותו שזה קצת יקרה, הוא רואה שם קופסאות, וקופסה אחת נקרא גם היא, ומשם כמה כדורים נשפכו, כדורי תחמושת, לא כדורי יו-יו. באותו רגע טס המאבטח, כל המאבטחים במקומות האלה זה אנשי שב"כ במשכורת, כן, טס אליו עם הכללות לגבי הרוסים וכו', עולה למלגזה, צ'וך, ואת כל הצבא ההיא מעביר לקצה ההוא שזה ילך לעזה. כן, עכשיו, אחרי יומיים שמעה כל המדינה שהיה פיצוץ במסוף ארז, המחבלים וכו'. עכשיו, אותו קרוב משפחה, בא לחבר שלי, שהלך בנסיבות טרגיות, אפשר לומר, השם יקום דמו מהמדינה הציונצית, כן. עכשיו, אומר לו, שמע, היה ברית, אתה זוכר, הברית ההיא שהייתה בעיירה מסוימת שם, אני אז התחלפתי עם המחליף שלי, עובדים שתי משמרות, כן, זה הרי מדינת רווחה, כן, פה אני מספר פה לבני אדם שאפשר לעבוד 6 ימים, 12 שעות ביום, לא מאמינים, זה לא יכול להיות, מה, בישראל ככה עובדים, זה המדינה אחלה מתקדמת, מוצצים את המיץ וסוחטים את הגידים מבני אדם, מה קרה לך? פה הם עובדים משמרת 12 שעות, 2 על 2, כן, יומיים עובדים, יומיים נחים, בכל מיני סידורים כאלה. אם כבר באזור מקומן יש משמרות של 12 שעות, או שזה שעות נוספות, וגם זה. בקיצור, התחלפו, רצה ללכת לברית, המחליף שלו התפוצץ שם, זה היה מיועד לו. הפיצוץ היה מיועד לו, לזה שבסוף סיפר. אז הוא סיפר ככה לקרוב משפחה שלו, מנוח היום, אומר, שמע, החיים שלי ניצלו לו בשביל שבכל זאת ייפרד מהם, אז אני לא הולך לצעוק, לא הולך לפרסם. מאידך, בכל זאת חייבים לדעת, אני מספר לך, תספר לעוד אנשים, אז מאז אני מספר את זה למי שמבין העניין, זה המלחמה בטרור. זהו, אז זה לגבי הקטע הזה, אם הזכרנו את הסכמי אוסלו, ומי הבעל הבית של הרשות הפלסטינאית. עכשיו אני חוזר לעניין של רצח אזרחים, בעיני המערב זה דבר טוב ומקודש. אחרי שהיה פיגוע רצחני ביותר בירושלים, כשמחבלת התפוצצה ורצחה כמה עשרות אנשים, היו שם מוסלמים, והיו שם רוסים שהם לא יהודים, והיו שם יהודים. בשוודיה בדיוק התקיימה תערוכה של אומנות מודרנית, והיה שם מוצג, כן, אגם של דם, ועליו שושנה לבנה. זה היה יצירת אומנות שאומן שוודי הקדיש לאותה מרצחת מחבלת.
ככה. זה מערכת המושגים של האיחוד האירופי של המערב המזוין. עכשיו, לגבי השתתפות בבחירות. הרב הלך מעינינו בשנת תשנ"ד, וההוראות האחרונות ששמענו ממנו היו כשנתיים לפני זה, 2.5, כל מיני עניינים, כן, היו, לא נפרט, מי שבקיא בדברים יודע איזה סוג של הוראות ועד איזה תקופות היה אפשר לקבל. לגבי המערכת הפוליטית בארץ, ההוראה הברורה והפומבית האחרונה הייתה לפרק את הממשלה, זה הכל. אף אחד לא אמר שאחרי ג' תמוז ניתן חופש לכל, אני לא אתבייש לומר, לכל זב ומצורע, להכתיר את עצמו במקום ריש בני ישראל, ולהתחיל לחלק הוראות עם איזה מפלגת של טומאה וזוהמה ושפיכות דמים צריך ללכת. אלא להפך, אם רוצים כבר הוראות פוליטיות, גם הרבה דברים כמובן השתנו מאוד ב30 השנים האלה שעברו, אבל בכל אופן רוצים הוראה אחרונה, כמו שאומרים בצה"ל, פקודה אחרונה קובעת, לפרק את הממשלה. מה שהיה לפני זה גם צריך להבין על מה ולמה ובמי לתמוך, אמר הרב בשלב כזה או אחר, ואנחנו פה לא צריכים לנחש, כי הרב הוא לא אמר דברים ולא הסביר אותם, אדרבה, הוא הסביר לפני ההוראה ונתן את ההוראות והסביר אחרי זה. אנחנו יכולים לראות, כן, היו, כל עוד הייתה קיימת מפלגת פעיל אגודת ישראל, היו מצביעים לפעיל אגודת ישראל, בפרט המפלגה היא עמדה חזק בנושא של שלמות העם, או מה שנקרא בלשון ההלכה, בלשון הליטאים, כן, שלמות העם זה ככה ביטוי החב"די היותר כזה, כן, עממי, נקרא תיירס הייחוס, כן, ומפלגת פעיל אגודת ישראל תמכה מאוד בעניין הזה, העניין הזה שפרוץ לגמרי, בפרט הוא פרוץ לגמרי היום. שלימוס העם זה גם לא למסור גופות בני ישראל לניסויים בבני אדם, זה גם חלק משלימוס העם. לא, תכף נגיע, לא, זה עניינים של פיקוח נפש, סליחה, אנחנו לא נשחק במילים, סליחה, מחילה רב זיידה, אנחנו לא נשחק במילים, אנחנו ניתן הגדרות ברורות, הלכתיות, כן. שלמות הגוף זה כבר עניין של פיקוח נפש, זה לא עניין של שלמות העם. נצרף אולי קישורים אחרי זה, גם בטלגרם, יש לי עכשיו כבר בצורה אלקטרונית מצוינת, גם חוברת עיונית שלי בנושא של האם שייך לגייר נשים בדורנו, עד כמה זה שייך בכלל ובפרט, ושו"ת נהדר קריית חנה דוד, מאת הרב דוד סקאלי הכהן, שהיה אב בית דין בוהרן, כן, בעיר אורן באלג'יריה, לפני כ90 שנה, כן, שם ממש כל מה שהיום מדובר, שם היה כבר מדובר, כל העניינים האלה, שו"ת ידוע מאוד, שלצערנו רק בכתב רש"י קטן מאוד הופיע, אני בזמנו השקעתי לפני 20 שנה, וסידרתי את זה כבר בסידור מחשב, אבל הצורה האלקטרונית עבדה, בפיסוק, באותיות מהירות עיניים, עכשיו מצאתי עותק של זה אצלי כאן, וסידרתי מזה סריקה מלאה בפורמט PDF, ואנחנו נוכל להתענג, וגם זה באותיות מהירות עיניים, עם לוח ראשי תיבס, ממש לקריאה שווה לכל נפש, לא רק לתלמידי חכמים שיכלו לעיין כמו שזה היה בספר. כן? עכשיו, בנושא של פיקוח נפש, נכון מאוד מה שהרב זיידה אומר, כן, מחילה, פיקוח נפש, זה לא רק פצצות ופיצוצים וזה, וכן, כוחותינו, וחיסול ממוקד, שמיד אחריו בא חיסול לא ממוקד של כמה עשרות אנשים בשטח המדינה הציונצית, ויודעים בטוח שהוא יבוא, כן? לכן אני חושב גם כן, היום כבר יש ניסיון, אנחנו לא במלחמת תש"ח עכשיו, כן? לא נלחמים עם רובים צ'כים, שבעצם היו רובים סובייטים, כי ברית המועצות סיפקה אותם, כן? נגד
מישהו שבא זה, אנחנו כבר קצת הבנו מה זה מלחמה בטרור, ואנחנו מבינים מצוין שהחיסולים הממוקדים שישירות גורמים לרצח ישראלים זה איכשהו מתואם, הורגים את מי שצריך, מקבל דרגות מי שצריך, שם כספים בכיס מי שצריך, הרבה מי שצריך, ומי שהלך הלך, אחסן מן נורחו, ולאף אחד ממש לא משנה אם זה יהודים או ערבים. לכן מי שהיום צועק דם ערבי, דם יהודי, דם הפקר, דם בני אדם, הפקר היום בכדור הארץ, תחת הממשלה, ממשלת הזדון של המערב המזוין, שתומכת בכל מרצח, היכן שהוא בא לרצוח בני אדם, בכל צורה שהוא בא לעשות את זה, שבעצם המרצחים האלה מנהלים את העניינים. צריך להבין שלא שבב הוא הקובע פה, אלא אלה שעומדים מאחורי שבב, כן? מאחורי שבב עומדים מיליארדים כבדים, ומוציאים לחזית הבמה דמויות מחלאות כמו שבב וסורוס, שהם ידברו את מה ששמים להם בפה. עכשיו, פיקוח נפש שנעשה במדינה הציונצית עם עטרת העוועים, עם הקורונה פסיכוזה שבמסגרתה פגעו בגופם, אני מדגיש, של מיליוני יהודים. אני עד השנה הזאת תהיה שנת פסיכוזה, כן? שנת 2020 למניינם, אני הייתי אומר שמעשה החבלה הגדול ביצעה הממשלה הארורה מכל ארור, אני מונה אותם תמיד, שם רשעים ירכב, ביבי, איש הביבים, שרנסקי, איש הגויים, אפי איתם, איש המזרוחניקים, שרון המקולל, איש הקרס, וכמובן תומי לפיד, איש הגולש, הגולש הטרף כמובן, לא כשר חלילה, והיום בנו מככב, כן? עכשיו, הם ביטלו את קצבאות הילדים, במטרה ברורה לצמצם את האוכלוסייה היהודית, היא יהודית מוגדרת, המפלגות החרדיות עוסקות בנדל"ן גזלן, או קרובה למסורת, ומאלה שקרובים למסורת, אבל הם לא שומרי מצוות ולא יראי שמיים, מאלה באים בעלי תשובה, לחסל את בעלי תשובה האלה לפני שנולדו, והיה זינוק בהפלות, בדיוק במגזר הזה, המגזר הזה כמו שאומרים, של מעוטי יכולת, של בני יוצאי עדות המזרח, של קצת שומרי מסורת, היה זינוק בהפלות, וזינוק בהפלות רבותיי, זה אומר שבשנה אחת היה תוספת, כן תוספת, אז ידה של רצח יהודים היה באלפים כאלה ששום מחבל ושום מפקד שדה ומהנדס מבריק שחיסלו בחיסול ממוקד לא חלם על כאלה מספרים. אולי באמת לא חלם, אולי הם באמת חושבים שכמה עשרות בני אדם לרצוח זה לא נורא בשביל מטרות כאלה או אחרות, אבל לרצוח אלפים רבים אולי גם היו נרתעים, לא יודע, לא נכנסתי לראש המעוות שלהם, אבל רק אני אומר שהחיסול הממוקד היה צריך להיות לחמישייה הזאת שמניתי. אלה גרמו לחבלה הכי גדולה, כך אני הייתי אומר, עד לשנת תש"פ, תהיה שנת פסיכוזה. אבל מה שנעשה אחרי זה, תוך ידיעה ברורה מאוד, מה עשוי לגרום החיסול הממוקד הזה. ויש הבדל גדול, נגיד גם ברוסיה, ברוסיה מה שם, מלאכים, כן, גם שם היה מבצע חיסונים, אבל בכל זאת בחיסול פחות קטלני, משל פייזר, ונגיד היו מדינות שלא היה כפייה, כמו ברוך השם מדינת בני נוח שלנו, כן, אז בצורה ברורה מאוד ראש המדינה אמר לא יהיה שום כפייה בענייני רפואה, כמו שהיה תמיד ולא יהיה גם היום, שום חיסולים כפויים לא יהיו. מה זה אומר שהיה מבצע כפוי בארץ? קודם כל זה לא פעם אחת, לא פעם אחת, פעמיים ושלוש, זאת אומרת הפגיעה ברמת החסינות הכללית, רמת האימוניטט הכללית של האוכלוסייה היא אדירה. חוץ מזה פגעו בשכבות אוכלוסייה שהיו, אם לא הייתה כפייה, היו ניצולים. בן אדם נורמלי לא יוביל זקנים, לא יוביל ילדים, אנשים חולים בכל מיני מחלות, לא היו הולכים לזה בכלל.
אנחנו יודעים איך זינקה התמותה, אבל לא רק התמותה. התמותה לא צריכה לזנק בעשרות אחוזים. בריאותם של כמה וכמה אנשים נפגעה קשות, או בשפתם, איכות החיים שלהם ירדה. ודאי ירדה. והרב אמנון יצחק, ויגיד עליו מי שיגיד מהשפיץ חבדניקים, בוודאי יהודי מיוחד ומזכה רבים, הקריא, כן, הדליפו, חוזר, ששלח משרד הבריאות לרופאי המחוזות. רופאי המחוזות זה מה שנקרא בשפת העמים, כן, קציני רפואה מחוזיים, כן, קומיסרים לרפואה מחוזיים, ושם פירוט מדויק של כל המחלות שאחרי זה זכו במרכאות כפולות להיפגע בהם, לא אחד ולא שניים ולא אלפים, אלא רבבות ומאות אלפים ישראלים. רק דלקת קרום הלב ודלקת שריר הלב, רק אלה שתיים בלבד שפוגעות בגברים צעירים, זה מעשה חבלה ששום מוהנדיס מבריק ברצועת עזה לא היה מצליח לפגוע במספר כזה של יהודים. אגב, חוכמה בגויים תאמין. אנחנו יודעים שהמגזר הערבי של אזרחי המדינה הציונצית לא נחשפו לכזה טרור מצד השלטונות, ולא הייתה שם קורונה פסיכוזה, ואיכן שהיו פה ושם ניסיונות של חיסולים המוניים, איכשהו השתמטו מזה וצחקו בליבם וגם בפה שהיהודים אכן כבר דעתם נטרפה, אללה כבר לקח את שכלם וזהו, מרבולין, אין מה לעשות. רוצחים את עצמם ושלא יגיעו אלינו, כן? שלא, כיוון שניתנה רשות למשחית, מסתם יש איזה ביטוי כזה גם במסורת של המוסלמים, אז אמרו צריכים להיזהר מאוד מאוד. יש לי במקרה עדות ישירה מהמגזר הערבי, כי אני מתכתב עם איזשהו אדם בארץ, הוא בעל דעות כאלה קצת משונות, בכל אופן הוא בעצמו מאחד המיעוטים הדוברי ערבית, שמעורה מאוד בחיי המגזר, כמו שאומרים, וגם הוא שולט באופן מופלא בעברית. אנחנו מתכתבים. אני התעניינתי בנושא הזה, מה קורה במגזר הערבי, אז זו התמונה שהוא תיאר. כן. זהו, זה נושא של פיקוח נפש. הרב מאמר שלא משתפים פעולה עם אלה שחושפים יהודים לפיקוח נפש. אז קרו דברים ב30 השנים האחרונות, אני אומר שוב, שום מחבלים, שום טילים, שום טנקים, לא פוגעים כמו כמובן אנחנו יודעים מהראשי חמור המדברים האלה, כן, סורוס ושוואב, כמה חשוב לצמצם את האוכלוסייה, אבל השלטונות הציונציים הם הפליאו לעשות ביותר, הם הפליאו לעשות. הם את כל המדינה הזאת המאורגנת, אנחנו זוכרים שהם באחת ההצגות, הם כאילו קיבלו את החיסולים, כן, קיבלו זריקות. איש הביבים חוסן במחט מתקפלת, כמו שאנחנו ראינו, מישהו הסריט את זה ממש מקרוב, ואהוד ברח, הוא לא ברח מהחיסון, מסתם הידע שהם מזריקים לו תמיסה פיזיולוגית, כן, ואומר, למה אתם חושבים שאותנו עשו למעבדת ניסוי? לנו יש אחלה, לנו יש מאגר ממוחשב של 40 שנה כמעט, של כל האזרחים, כל המחלות שלהם. נו, מעבדת ניסוי כזאת, מישהו היה מוותר על מעבדת ניסוי כזאת, איזשהו איש מחקר אמיתי, כמו הצוותים של הנאצים, כן, כולם מכירים את השם מנגלה, זה לא היה יחיד, זה לא היו איזה קצינים שכל החיים התאמנו במטווחים ואחרי זה הלבישו להם חלוקים לבנים. אלה היו בכירי הרופאים ומומחים וחוקרי מדע שעשו ניסויים בבני אדם. אז מה, הם יוותרו על כזה דבר? מעבדת ניסוי של מיליונים רבים, עם כל הרקע הרפואי שלהם ושל הוריהם, אנחנו רואים בדיוק איפה ומה מהרשימה שהקריא השם יאריך ימיו הרב אמנון יצחק שליטה
הצדיק, רק בזה כבר הוא צדיק, שהוא לא פחד לצאת ולקום נגד זה, ורבני קירי קירי, אני שוב חוזר לדימוי הזה שלי, כן? מה שמופיע בגמרא על יונות הורדוס, היו צאצאים של יונים שהיו בזמן הורדוס, שהם היו לצאצאים של הורדוס צועקים, קירי קירי, שזה המלך, והיו יונים כן, שמחוץ למערכת, אומרות להם, לא צריך לצעוק קירי קירי, צריך לצעוק קירי בירי, שזה חרטה ברטה, כן? ואז השומר, שהיה צאצא של השומר האישי של הורדוס, הרג את אותה יונה, זה דימוי עמוק מאוד, כן? טוב, אין המקרה יוצא ידי פשוטות, זה גם אולי היה מעשה שהיה גלוי לחכמים, וסיפרו באמת מעשה שהיה במציאות, אבל כמובן שזה דימוי עמוק מאוד. מי שכבר השחית את נשמתו, מי שצועק קירי קירי לעבד מרצח, אז הוא כבר עומד בזה, הוא כבר עומד בזה, כן, כמו מהבדיחות הישנות והנדושות ביותר, כן, הולך נער עם סיגריה ברחוב בלודג' איפשהו, אומר לך אתה הולך מעשן, מה זה? אני שומר הלכה, נאמר עבר ושנה, נעשה לו כהיתר, זהו, אז לי מותר, לך אסור, כן. אתה עוד לא עברת, גם לא שנית, אני עברתי ושניתי 1000 פעמים, אצלי הכל מותר. ככה זה רבני קירי קירי. כיוון שהלכו להתחנף ולהתמרח לשלטון, בעניין כזה ובעניין אחר, אנחנו זוכרים עוד איך היו החב"דניקים מתפרעו, לא כמו הקיצונים האלה בעדה החרדית. מה זה קיצונים האלה בעדה החרדית? הרבי אמר מפורשות, בשיחות קודש, זה מופיע בשנת תש"ל, אני חושב, באחת התקופות החמות בירושלים, הוא אומר, טוב שיש יהודים שכואב להם שבת קודש. אם הם לא היו יוצאים להפגנות שבת, אנחנו היינו צריכים לצאת להפגנות שבת. ברוך השם שיש מישהו שמוחה, כן? היו מעמידים את החב"ד מול עדה חרדית, גם מול אגודה, לא בקטע של דרך בעבודת השם, של חסידות, של הקפדה, דברים כאלה או אחרים, לא, אגודה הם שחורים, ואנחנו עם המדינה, שומו שמיים. הנה, ספר, שרוצי יהודי צדיק תבוא עליו ברכה. אמן. לא ימציא מעצמו כלום, כן, לא ימציא מעצמו כלום, ברוך סבא. רק מה? ריכז וקיבץ את דברי הרבה וניתח אחד לאחד, כי הלשון ככה... הוא מצפת? ברוך סבק מצפת? אני לא יודע, זה ספר שאני קניתי סמוך לזה שאני נאלצתי בגלל עניינים במשפחה שלי וההחלטות של קדושתי לצאת את ארץ הקודש. צפת, כן, צפת. ממש סמוך לזה. ברוך סבק מצפת, הוא רב חשוב, הוא עושה כל יום חמישי את התוועדות פינת החי, דבר מלכות בשטיבלח בצפת. השם יברך אותו, יאריך ימיו, ולכל צאצאיו. אמן. אותו ודאי רבה ביותר. הוא פשוט שמה קיבץ את הדברים וניתח אותם, אנחנו יכולים לראות מה, זה ממש פה כל הפשעים האלה שהיו בראשית שנות המדינה. אבל כולם דשים, כן, יש לי פה כל הספרות המצומצמת, אבל היא ממצה, כן? וילדי טהרן וילדי עיראק ותימן ואחרון חביב, כן? משי זהב הוציא ספר, ממש ספר ביוגרפי מקיף ביותר, מאות הסתמכויות מובאות ממקורות על רצח דהאן, כן? אחרי זה הוא בעצמו עבר לצד השני, וכבר... אז מה אתה אומר אחרון חביב? שמענו שהוא סותר רציני היה. כן, אני אומר אחרון חביב מהספרים שיש לי. אז לכן אנחנו רואים איך הרוח הרעה, כן, איך הרוח הרעה, כי היה בכל זאת מקובל בציבור החרדי שצריכים לזכור את הפשעים, וצריכים להתבדל, כן? אם דרך החסידות זה לא להתבדל מאנשים שהם מזרע ישראל, אדרבה, לקרב במה שאפשר וכו', מצוין, אבל מה, כמו שהרבי אמר, זה לא איזה דרוש ליודעי סוד, שתכף אני אספר על איזה עניין, שזה לא פורסם ברבים, משהו שאני עכשיו אספר, אבל זה פורסם ברבים 1000 פעם, בפרקי אבות, אוהב את הבריות מקרבן לתורה, אבל לא מקרב את התורה, לא מתקרבים בדעות, השם ירחם, לדעות האלה, לא מתקרבים,
ולגבי קצבאות ילדים, הנה יש ספר כזה מצוין, כן, ממש מתומצת, ופה זה אוצר בלום, כן, שיח שרפי קודש. פה אדמו"ר מסדיגורה אצל הרבה שמדבר על זה שאוי איזה פדיחה, הערבים מקבלים קצבאות ילדים. הרבה אומר לו, נו, אם יש חוקים שמה שמקבלים קצבאות, הערבים מקבלים קצבאות, העיקר שהיהודים יקבלו קצבאות. ובין לבין גם הרבה אומר לו שמה, תראה, אם שמה שלטון בידי יהודים, אם למשל הערבים הולכים לעשות הפלה, אחריות על היהודים, לא רק על ההפלות של יהודים, כאילו אל תחשוב, למה מה קרה? אנשים יראי שמיים הם כמו הלאומנים המטורפים, שאומרים יאללה, להפיל ילדים, יאללה, להפיל ילדים, כמו שהנאצים אמרו פה לאוכלוסייה, הפלות זה מצוין, בברית המועצות אז ההפלה הייתה אסורה, קודם כל התחילו להפיץ את בשורת ההפלות, אז מה אתם חושבים? היום אינדסו את זה, הרב, כבוד הרב, לא אומרים הפלות, אומרים לידות שקטות. לידות שקטות, כן, ממציאים, זה אגב מהטרנד של 30 שנים האחרונות, לכל דבר ממציאים ביטויים. אם הזכרנו את הנושא, ישנה אגודת אפרת, אני הייתי תורם בארץ כל הזמן, תורם רציני לפי ההכנסות שלי המועטות ביותר לאגודת אפרת, עשרות שנים, וגם פה בשנים הראשונות שעוד היה לי קשר עם אנשים שנוסעים כל הזמן, הם גם לא נוסעים כל כך. בקיצור, אני מפה דיברתי, ראיתי שיש אתר, אני נכנסתי חזק לתקשורת המודרנית אחרי שכבר התיישבתי פה במולדתי, כי בארץ הייתי עסוק למעלה ראש, גם בעבודה שלי בבירורי יהדות, גם משפחה ברוך השם, ברוכת ילדים, כולם גדלו היום לתפארת ברוך השם. יראו אותי בשידור הזה, כן, גם ישמחו. בקיצור, אז ראיתי אתר של אגודת אפרת, ושם כתוב, מעולם לא אמרנו שהפלה זה רצח. וואו, אני הייתי מפיץ מדבקות שכתוב הפלה זה רצח. איך זה? וואי, השם ירחם. אני התקשרתי ממש בטלפון קווי, יש תוכנת חיוג כזאת. דיברתי עם עצמו, עם הצדיק, ראש אגודת אפרת, אמרתי, איך אפשר לכתוב כזה דבר? הרי זה כפירה, לפחות, יש לך אישור מרבנים או ממשהו. אומר, אתה קודם תציל 80,000 ילדים אחרי זה. אני אומר, מה אני קודם אציל? אז מה, בסדר, כל הזכות, כל מקיים נפש אחת, אבל האם מותר לי לכתוב דברי כפירה ונאצה, ודברי נאצה על תנועת פרו-לייף, בעולם הנוצרי, אנחנו לא כמו הקיצונים האלה, שמפיצים תמונות מזוויעות. זאת אומרת, אתה מסתייג מבני נוח צדיקים, כדי לספק את הרשעים, אבל ברור שזה היה תנאי של זה שלא יסגרו את האגודה, שהם יקימו אתר ויכתבו שם, כבר המערכת, האתר הזה בקושי חי, בכלל לא מתחדשים שם החומרים, שהם יכתבו את זה בפומבי, כן, כתבו על קרן, השור וכו', שאין לכם חלק, חלק באלוקי ישראל. כן, כן, זה בעניין הפעם. עכשיו, לגבי היחס לשלטון, לי היה קשר עם אנשים ממש בתוך העדה החרדית, כי בנושאים של חתמו הסנוחים אני פרסמתי הרבה דברים בכל מקום, ודאי שלא פסחתי על העדה החרדית, והכרתי שם את האנשים שמוצאים את הביטאונים החשובים וכו'. כן, היה למשל ביטאון כזה, יצא תקופה מסוימת, שומרי חומותייך, וירושלים, או שומרי חמותיך השם, לא יודע איך לנקד, בכל אופן, כשהייתי אומר שומרי חמותייך לא תקנו אותי, כן? טוב, מדברים היינו ביידיש כמובן, יידיש, כן, משמש את כרטיס כניסה להימי שידון. בקיצור, אז היה הסיפור המפורסם שהרב היה מקרב כאילו את הפרזידנט שזק. טוב, שניאור זלמן רובשוב, בכל זאת יהודי שגדל בבית חסידי, כמובן כופר וכו', אז פנו אליו, איך אתה יכול לקרב כזה כופר חריף וכו' ואיש השלטון וזה, אז הרב אמר, רב ענה להם, למי שכתב מהעדה החרדית, אומרים, יופי, אז אתם יודעים שהוא כל כך מסוכן, עכשיו צאו וחישבו, מה יותר טוב, שהוא יהיה מקורב אצלי, ולא יפגע בשלומי אמוני ישראל, ואדרבה, גם אולי הוא, כן, כמו שכתוב בתניא, כן, ולא יפסיד שכר אהבת רעים, אין הרבה שכר אהבת רעים, אבל גם אם הוא לא יתקרב, ודאי שלא נפסיד את זה שהוא פחות יפגע, כן, ביהודים חרדים, גם בכם, אז מה רע לכם?
טוב, צריך להבין שהמעמד של ריש בני ישראל זה לא מעמד גם של אנשים אחרים, כן? מי שהרבא רואה לנכון לקרב מאנשי שלטון, לא מאנשים פשוטים שהם זרע ישראל מצד הלוחי, כן? מאנשי שלטון, לא כל אחד יכול להחליט שהוא, כן, שהוא הולך ומתחבר ומתחנף, צריך פה להבחין קצת בין הדברים האלה. כן, חס ושלום, הרבי גם חס ושלום בכלל לא התחנף אליו, אדרבה, הוא לא הסכים, הוא היה צריך לבוא אליו לבית שהוא הגיע לארצות הברית, הוא לא נסע אליו. זה בדיוק, נכון מאוד, שם לא היה שייך שהוא מתחנף אליו או משהו, הם היו באים בתור... לא לפוליטיקאים באו לרבי. מבקשי ברכה עצה ותחייה, או איזה עסקן מקומי, או איזה רב עיר שמונה בידי מרשי ברית ובידי מפלגות, שהוא הולך לרקוד עם זאבים ועם שעירים ומרקדים שם ומחללים ספרי תורה, זה משהו שונה לחלוטין, זה שונה ב-180 מעלות. אין לזה שום קשר והמשך לזה שהרבא היה כאילו מקרב את ראשי המדינה הציונית לפני 10 שנים. נכון. עכשיו, עוד דבר מסוים, הייתה איזו גזירה שם על העדו, על היהדות בכלל, כבר לא זוכר את הפרטים, אז הלכו לבקש עצה וכולי, וכתבו, ובדיוק סמוך לזה, כתבו איזה דברי נאצה נגד חב"ד באיזה פרסום של העדה. אז התקשרו לרבא, הוא אומר, אתם חייבים לייסד שיעור תניא. ייסדו שיעור תניא בישיבת תולדות אהרון, המעתירה, והתקיים, כשאני עזבתי את הארץ השיעור היה מתקיים, לא יודע איך היום, כן, אבל מישהו משם היה אומר, האדמו"ר שלנו חב"דניק, הוא התכוון כפשוטו, מי שחושב שחב"ד זה מפלגה, וזה העסקנים, וזה ביבי טוב ליהודים, לא, חב"ד זה חוכמה בינו דעת, זה דרך בעבודת השם, זה חסידות שנכתבה בכמות עצומה של חיבורים שבהם יכולים ללמוד כל היהודים ביחד כל חייהם ולא ילמדו את הכל, אז זה נקרא חב"דניק, כן, שהוא מי שמכיר את כל האוצר הזה, מתקרב אליו, אז הוא יכול להיקרא חב"דניק בהחלט, גם אם הוא, כן, אדמו"ר של חסידות אחרת. מחגת לא, חס וחלילה, חגת זה לא שלילת חב"ד, כן, חב"ד זה לא שלילת חגת, זה דרכים בעבודת השם. זה הקטע, כן, אז שיעור תניא, בישיבת תולדות אהרון, שיעור תניא זה לא כינוי לישיבת ריקים מושב ליצים, שבו קוראים שורה אחת של תניא, ואחרי זה עוברים למלחמות של הכבישים בתוך צנצנת של המפלגות, וכל חילולי השם שמדברים שם, ושקרובים לניבולי פה וכיוצא באלה דברים. שיעור תניא זה שלומדים תניא קדישא, גם בישיבת תולדות אהרון המעתירה. זה נקרא שיעור תניא. עכשיו, אנחנו אמרנו לגבי השתתפות בבחירות, כן? שעד החרדס מעולם אמרו אסור להשתתף בבחירות. והמצדדים הביאו מאותם גדולים וראיות הפוכות. והביאו מעשים וכל מיני, אנחנו מכירים את הסכסוכים האלה. בכל אופן, שריש בני ישראל נותן הוראה להצביע לפעיל אגודת ישראל, אז היו בפשטוס חסידי חב"ד מצביעים לפעיל אגודת ישראל. אחרי זה המפלגה הזאת חדלה להתקיים. הייתה מסובכת מדי בשביל הישראלים. הישראלים היה תגיד לזה שחור או לבן. 2 כפול 2 זה 5 או זה 3.5. תגיד לי, לא, אם אתה לא אומר לא, אתה אומר 4 זה מסובך, למה מה קרה? זה או 3.5 או 5. ולכן המפלגה הזאת חדלה להתקיים. מאז הרבא נתן הוראות כאלה או אחרות, גם להצביע לאגודת ישראל, וככה עשיתי. ואחרי זה הרבא אמר לפרק את הממשלה ולא נתן יותר שום הוראות. ואחרי זה כבר אי אפשר היה לקבל הוראות מהרבא. אז כל בר דעת מבין שוודאי בין כל המערבולת של כל מיני גדלים שהולכים ופוחתים, על מי שאומר שמואל בדורו כי יפתח בדורו, יש פה עיוות עצום, יש פה עיוות עצום בממרה הזאת המפורסמת שאומרים אותה לעניין ולא לעניין. מצד מנהיגות
כן, שמואל בדורו כי יפתח בדורו, אבל לא מצד פסיקת הלכה, מחילה. ההלכות שהיה פוסק יפתח, של להעלות מכל הבעל היד, ושלא לטרוח ללכת לבית דין, כשצריך להציל גם את הבת, כן? ולא משנה מה הוא עשה איתה. בכל אופן הוא שלל את החיים שלה הנורמליים של בס ישראל, כפי שהיו צריכים להיות, כן? אז אנחנו, זה לא אומר שלא, הלכות כאלה לא מקבלים מיפתח שום הלכות. מיפתח לא מקבלים הלכות, למה מה קרה? שמואל בדורו, יפתח בדורו, זה מצד מנהיגות, מצד זה ששלטון כשר, מוסמך. מצד זה שהוא הושיע את ישראל, בידי שונאיהם. או למצער אלה שמצילים מפיקוח נפש, לפחות הייתה איזה מעלה, נגיד, להנהגת המדינה הזאת בשנים כאלה או אחרות, אבל היום זה הפוך, זה התהפך ב-180 מעלות. התהפכו דברים בעולם, כן? התהפכו דברים בעולם. מדינת ישראל בתשנ"ב 1992 היא חתמה על ועידת ריו ומסרה את עצמה לשעבוד מוחלט לקלאס שוואב, וכל 120 חברי כנסת משועבדים וכל באי הלא ישובון. מי שרוצה לצאת מתוכנית ההשמדה, מי שבכנסת ורוצה לצאת נגד זה, יחסלו אותו בוודאי מיד. אם הוא רוצה לחזור בתשובה יש לו רק דרך אחת, במסירת נפש. אז ממילא הרבי הכריז בדיוק באותה שנה, וזה לא במקרה, הרבי צעק באותה שנה שזה פיקוח נפשות, והוא אמר אני אלחם בכל הכוחות שלי לפרק את הממשלה, וזה פעם יחידה בכל התולדות חייו שהוא אמר אמירה כזאת, וזה אומר שנתמלא שעתם של הציונים, והוא הכריז מלחמה, והראינו מקודם את התמונה. עכשיו מה שחשוב להבין, כן. מה שחשוב להבין, שרש בני ישראל רואה דברים, ודאי שלא רואים באותו רגע, אבל גם אין רשות לפרסם דברים שזה לא זמנם לפרסם, אחרי זה יראו ימים יגידו כמו שאומרים, לא יעזור הפרסום, כן, כמו שהרבא אמר שהוא ביקר בארץ הקודש בתרפ"ט, התפלל ואמר נו, את ארץ ישראל הובן מירויס גידלת, ליהדות ארצות הברית יעמדו מעשה החסד שלה, זהו, הוא לא אמר מה מצפה להשם ירחם יהודים ביבשת הדמים. עכשיו גם אנחנו לא יודעים מה רע מה לא רע, אבל מהלשון הזאת אנחנו קצת מבינים, וזה שהרבא אמר, כן, תוכנית ההשמדה העולמית היא אז עמדה על הפרק בוועידות האלה, אבל זה עוד לא היה הזמן לפרסם. אבל עכשיו שאנחנו לומדים שזה בדיוק ככה, שזה השמדת האנושות. ואז אנשים באים ואומרים, לא, הוא הכריז מלחמה בגלל המזרח תיכון חדש, אז בשביל זה... המזרח תיכון חדש זה חלק מעולם נפלא חדש, המזרח שזה עולם שבו יושמד רוב האנושות. אז בשביל זה שיתפתי את זה, שכולם שיראו שזה אותו קלאס שהוא היה מעורב ישירות בתהליך המשא ומתן של ישראל עם הפלסטינים במהלך הסכמי אוסלו, וכשהרבי הכריז מלחמה על האנשי זדון האלו שרצו לסכן את עם ישראל, זה אותו קלאס שעכשיו... אגב, פוטין, אני חושב שאוסלו גם על הכוונת. אוסלו על הכוונת של פוטין עכשיו. עכשיו תראו, פה אנחנו צריכים... הדבר הראשון שהרבי אמר זה פיקוח נפש. חשוב מאוד פה להבחין בין תחומים. לממשלה שהיא משועבדת לתוכנית השמדה. זה, ומי שמערב את השם של הרבי בזה, הוא חוטא לרבי, הוא חוטא לכל רבותינו. כן, אנחנו מכירים היטב את ההתפתחויות אז. כן, אנחנו חייבים להעביר את זה. אבל גם במקום לרדת לעומקם של דברי הרבי, ידעו להתלהמות מטורפת פוליטית, נגד גופים ביהדות הדתית. אני זוכר טוב איך חבדניק אחד, מהשפיץ חבדניקים, כן, לא מהחבדניקים שהם בחוכמה בן דאס, כן, בקריית גת, אומר שש"ס הצביעו בעד הסכמי אוסלו. אמרתי, ש"ס לא הצביעו, הם נמנעו, הסכמי אוסלו התקבלו מבלעדי ש"ס.
והוא עמד והתווכח איתי, אני אומר, אני בכלל לא כזה בקיא בכל השטויות הפוליטיות האלה, אותי לא מעניין כל המפלגות האלה, אני ברוך השם עכשיו מקיים את פסק הדין של עדה החרדיס בצורה ברורה מאוד, אין פה סמכויות אחרות בארץ בנושא וכל הזה, אבל ש"ס לא הצביעו בעד הסכמי אוסלו, הוא הלך לספרייה, מחילה מכבוד הרב, מחילה, אני גם זוכר ש"ס גם היו בהצעת אוסלו, כך גם אני זוכר. אמרו, כן, אתה צודק, הם נמנעו, אמרתי אני לא צודק, חלילה, מה זה? אם אני אומר שהשמש ביום לעינינו זורחת, בלילה לא, אז זה אומר שאני צודק? או שאתה יודע את העובדות, תדבר את העובדות, או שאתה מתלהם, זה לא אומר שאני צודק, זה אומר שאתה מתלהם. אז ככה, מההוראה של הרבי, אסור רק לזרוע בדיוק פירוד וסינס ישראל, כן? זה הגיע שיטה חדשה מאוד בשם אחוות ישראל, שצריכה להיות אחוות ישראל לכל זב ומצורע ומרשיע ברית, כי זה מפורש בתניא, את מי צריכים, מחטאי הרבים, מחטאי הרבים כמו שכן מרצחי הרבים, כן? וכנגד יהודים שומרי תורה ומצוות, זה צריך כל הזמן לספר כמה הם כאלה, כמה הם פקים, כמה הם פוריים, כמה הם פופויים, כן? הם פה, הם פו, הם פי, הם כל מה שמתחיל באות הזאת, כן? באות F, כי בעברית... פסיכוזה, בפה של הפסיכוזה, בפה של הפסיכוזה. כן, בפה של הפסיכוזה. עכשיו... אנחנו צריכים להבין, 30 שנה מאחורינו, אנחנו עם זה תוכנית להשמדת עם. יש עוד דבר חשוב ביותר. עכשיו, המעצמה הזאת נקרא לרוסיה, המעצמה הזאת, היא חזרה לאמונה בבורא עולם. זה היה הדבר היחיד שאיך אומרים, זה היה חסר שם. זה היה חסר שם. בעיה להכריז מלחמה נגד בורא עולם, אבל בעיה יותר גדולה להכריז מלחמה נגד בורא עולם במפורש, נגד חוקי בני נוח. עכשיו, אני רוצה לחדד את המבט לדבר מעניין מאוד. רבותינו נשיאנו באזורים שהיו תחת איום פלישה מהמערב, ברחו משם, ברחו מהסדרה אחרת. כך עשה אדמו"ר הזקן במלחמת נפוליאון, כך עשה אדמו"ר הרשע בזמן שהגרמנים התקרבו, אמר הקייזר שלהם נראה לי כמולק, כמו שאני אומר, רבי דברים, לא הכל יכול לגלות במפורש. עכשיו, שהגיעו לשלטון הבולשביקים, כמו שאומרים, ברוסיה, אבל רבי רש"ב לא ברח מרוסיה, הוא לא ברח מהם. הוא אמר לפרידריק רבי שמצפים זמנים קשים מאוד ליהדות ברוסיה, והוא נעלם מעינינו בעיר רוסטוב, במעמקי רוסיה הבולשביקית. וממלא מקומו, פרידריק רבי, ריש בני ישראל המשיך לשבת שם, לא מרצונו עזב, לא מרצונו עזב את רוסיה. אז אנחנו רואים שבכל אופן מדינת קליפה זה לא היה, הייתה מדינת כפירה אבל לא קליפה. אני רוצה להעיר שבשלשלת פרקי היחס שיש בספר החיטת, אז מודגש לגבי אדמו"ר הזקן, שעשה תעמולה גדולה שהיהודים שגרים בגליל ויטבסק יעברו דווקא לגבול רוסיה. אמת, עכשיו אני אפרט קצת. הקפידו על זה להיות דווקא בתוך גבול רוסיה. אני אפרט, אז ככה. המדינה אז הייתה עדיין ממלכת פולין הרשעה, וודאי שמעו על חלוקת פולין, שפולין בוטרה בין אוסטריה, בין פרוסיה ובין רוסיה, כן? עכשיו, מה שצריכים לדעת קודם כל, שהממלכה היא הייתה רשעה מאוד. היו מעלים יהודים על מוקד בעלילות דם עד הימים האחרונים ממש של הממלכה הזאת, שכבר החלקים המזרחיים שלה, שזה בכלל לא פולין, תכף אני אפרט, כן? כבר הסתבכו לממלכה הרוסית, במה שנשאר, הם עוד המשיכו לשרוף יהודים חיים. כן, עכשיו, אז לפני ובפנים זה היה משהו, היו מלחמות אזרחים וכמובן פרעות, ביהודים מצד כל זב ומצורע, ובשטחי מה שמכונה אוקראינה, כן, ששם היו כל מיני פרעים וקזקים וכולי ודמקים, שהפולנים שנאו אותם, היו בצורה איומה מנצלים את העיקרים, ואלה היו פוגעים ביהודים, ובאמצע המאה ה-18 למניינם הייתה מכה של פגיעה איומה ביהודים, כמו בערך בדוגמה של גזרות תחתת.
והצבא הרוסי פלש לאותם שטחים, שזה מזרחה בערך, צפון מזרחה של הרפובליקה האוקראינית לשעבר, כדי להפסיק את הפרעות האלה ביהודים. אף על פי שבמדינת רוסיה המוסקבאית דאז, היה אסור להתגורר לאנשים בני הדת היהודית. אבל הם פלשו לשטח ההוא כדי להפסיק את הפרעות ואת שפך הדם של יהודים שם. גם זה פרט היסטורי מעניין, שההיסטוריוגרפיה הציונית, הרוסופובית הרשמית, לא מפרסמים אותו כל כך. בכל אופן, אז הסתפחו לרוסיה האזורים שיושבים בהם למעשה אנשים דוברי רוסית בניביה, כן? שטחי מזרח אוקראינה ושטחי בלרוס, רייסון. רייסון זה בדיוק העם הדובר את השפה, מה שהיום נקרא בלרוסית, כן? וזה בדיוק פחות או יותר הגבולות, כמו שזה הגבולות של היום. הנה עובדה שמנחם מנדל מוויטיבסק, צפון מזרח בלרוס, מינה בתור האחראים על החסידות ברייסון, את כמדומני רבי מרדכי מלחוביץ', כן? בקיצור שזה דרום מערב של בלרוס של היום, בדיוק רייסון אלה שטחי העם הבלרוסי. עכשיו, אז לפני שזה הסתפח לרוסיה, כמה שנים לפני זה, אדמו"ר הזקן עשה תעמולה, הרוסים פרסמו שהיהודים יכולים לעבור את הגבול, אלה שרוצים לעסוק בחקלאות, הם רצו ליישב את השטחים השוממים ככה ליד הגבול, שפעם בגלל המלחמות, אולי כבר ראו שהחלקים דוברי רוסית של פולין כבר יעברו לממלכה הרוסית הגדולה, כן? והאדמו"ר הזקן לא רק עשה תעמולה, הוא נשא את ביתו של אחד הגבירים הגדולים בוויטיבסק, שנתן נדוניה עצומה. אנחנו מכירים את המעשים בין האדמו"ר הזקן לשוור שלו החזיק מדי החסידות. הוא רב איתו, כי הוא קנה בכל זה גם קרקעות. אבל אז הוא לא ידע שאדמו"ר הזקן הולך להיות אדמו"ר הזקן, ונתן נדוניה הגונה מאוד, לא פחד בסבורה, והוא התנה עם קלתו, שישתמש בכל כספי הנדוניה, לרכישת קרקע וציוד חקלאי, ושיהודים יתיישבו. זה מראה כמה הראייה, זה מראה את הראייה העמוקה של אדמו"ר הזקן, שהוא הבין את עומקה של האג'נדה של הצרפתית. של ההרעבה, שלא יעשו הרעבה ליהודים. האג'נדה הצרפתית, הוא הבין את החשיבות האג'נדה של העולם הרוסי, שזה עולם שוחר טוב בעצם. שיישובו של עולם זה לעסוק בעבודת האדמה ולצאת מהערים, הוא בהחלט עשה תעמולה לצאת מהערים, מהצפיפות של הערים, כל העניין הזה של בניית הערים ולצופק את האנשים בערים. טוב, הוא הקים את כל האזורים, אדמו"ר אמצעי הקים את כל האזורים של ההתיישבות היהודית. ב100 שנים קודמות, אפילו בתוך הערים, היו גרים עם חצרות ועם אדמה, וכמה שיותר עכשיו האג'נדה הצרפתית פיתחה את השיטה לצופף כמה שיותר, שיהיה רק זפת, עניינים ורק בטון ולהרחיק את האדם מן האדמה. היום האג'נדה המערבית זה נגד יישובו של עולם, בכל, הם צריכים לחסל את החקלאות, אנחנו אומרים מפני חטאינו, לא לגדל פרות, לאכול תולעים, כן, אנחנו אומרים מפני חטאינו גלינו מארצנו ונתרחקנו מעל אדמתנו. יש פה כפל לשון, יש לגלות מהארץ ויש להתרחק מהאדמה, ורואים שהאדמו"ר הזקן שם דגש על זה שישבו על האדמה ויעסקו בעבודת האדמה ולצאת מהצפיפות של הערים. הוא הבין את עומק העניין של האג'נדה הצרפתית, זה רואים את הראייה של הרבי ומתחילה את המלחמה שלו. הוא הקים אזורים נרחבים של התיישבות חקלאית יהודית. כן, עכשיו היו לנו, אז אני אומר, היו לנו 70 שנה של ברית המועצות, עכשיו שהם כאילו נופלים מהרצף הזה של העולם הרוסי, אבל אנחנו צריכים לדעת שבעניינים של יישובו של עולם נעשו דברים אדירים, מבחינת התפתחות, ודבר חשוב ביותר שמוסד המשפחה הוקם על תילו, בכלל לא כמו בתיאוריה המרקסיסטית המקורית. כי מה אמר מרקס? מרקס קודם כל היה לאומן גרמני, זה צריכים לדעת. הוא אמר שהעמים הסלאבים בכלל אין להם זכות קיום.
אחרי זה הוא היה כבר מוכרח יותר להסוות את זה. אלה היו הביטויים שלו. כל הרוסים והחורבטים האלה, בשבילם כל אלה שממערב לרוסיה היו חורבטים, בכלל אין להם זכות קיום. אז הוא אמר ככה, משפחה, מאשימים אותנו שאנחנו צריכים לבטל את המשפחה. הקפיטליזם כבר ביטל את המשפחה. הוא התכוון לזה שסדר העולם הקפיטליסטי לא מכיר בשום ערכים מוחלטים. ושהנשים של המעמדות המנוצלים הם כבר נתונים לכל ניצול אפשרי, כן? ובלי להרחיב את הדיבור, מבינים במה מדובר. עכשיו, מרקס בכלל לא אמר שאנחנו נחזיר את המשפחה כמו שצריך להיות, חס וחלילה, כי זה רעיון של בני נוח, רעיון של היהדות, רעיון של להבדיל של הדתות שנקראות אברהמיות, כן, הוא היה רחוק מזה. בברית המועצות דווקא אמרו, משפחה זה התא הראשוני של החברה. זאת אומרת, יש פה איזה עניין, אפשר לומר, כן, כמו שאומרים חז"ל, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו, במידה מסוימת זה מה שהתקיים. אבל עוד דבר חשוב, שהרב הריי"צ יצא מרוסיה, אז הוא הכריז כמה וכמה פעמים, אבל במיוחד בתקופה שאומר, אתם צריכים לדעת שהחוקים של המדינה הזאת לא אוסרים את לימודי הדת. כל אבא רשאי ללמד את בנו. הוא הכריז כמה וכמה פעמים הדגיש את זה. עכשיו, קראתי במה שכותבים הליברסטים של היום במסווה, של כאילו הם חוקרי היסטוריה יהודית, שהם רק מעלימי ומאהבתי היסטוריה יהודית. טוב, הוא לא הבין עד כמה השלטון שם היה רשע, הוא היה חי בעולם הזוי של מגדל השן, והוא לא הבין עד כמה השלטון רצחני, כשהוא אמר שיש חירות דת וכל אחד רשאי ללמד את בנו תורה. וואלה, ודאי, אותו ליברסט שכותב את השטויות האלה, מתי קראתי? בערך לפני איזה 10 שנים. הוא יודע בדיוק מה היה טבעו של השלטון. פרידריך רבה שנאסר ביוזמת האבסקציה, ושכבר נידון חס ושלום לכל מיני דברים, והיה שם ממש בין כותלי הכלא הכי חמור, הוא לא ידע את טבעו של השלטון. הוא יטעה אנשים, הוא אמר, אתם יודעים מה מעלה, זה שלטון אחלה, שלטון צצקה, תלמדו תורה, לא קרה כלום, יש לך. אבל יכול להיות שהוא ישאיר לנו מסר לדורות, זה כן, שבחוקים של המדינה ההיא מעולם לא נכתב שעצם האמונה הדתית נאסרת, ושיש מלחמה נגד הדת ומלחמה נגד לימוד התורה. וכמו שאני אומר, דברי רבותינו נשיאנו, הם עומדים לעולם, יש מקרים שהם מתבהרים יותר ויותר, מסלבנים מסברים הדבורים, כן? מסלבנים מסברים הדבורים, אדרבה. ומה אנחנו רואים היום בארצות המערב המזוין? יש ממש מלחמה נגד בורא העולם וחוקיו, נגד חוקי בני נוח, זה הדברים האולטימטיביים. כמו שפורסם אחרי התוועדות הקודמת שלנו, כן, מה שכתוב בעניין הזה, כתוב בגמרא חולין, 3 זכויות, ראו חכמים לעובדי אלילים דוברי יוונית שהיו בתם. לא כותבים כתובה לזכר, בשר אדם באטליז, ומכבדים את התורה. היום אנחנו רואים מה בארצות המערב המזוין. השלטון, כן, מנעצים את התורה, כותבים כתובה בזכר, זה העניין הגדול, ואומרים בכלל זכר ונקבה, זה לא, יש 70 מגדרים שונים, כן? אבל כתובה בין זכר לזכר, על זה לא מוותרים, זה מה שמעניין. ודווקא אחד עם אחד, הם הרי מונוגמים, אירופה היא מונוגמית, לא כמו אלה, כן, המוסלמים, ואצלנו כתוב בשולחן ערוך מרן אומר, נושא עד 100 אנשים, אם אתה יכול לספק את כל צורכיהם, בדירה, בכל מה שחייבים לספק לאישה, אדרבה, תיסע אפילו 100 אנשים. כן, כך אומר המרן בשולחן ערוך, נו, מה נגיד? אירופים מתגאים, אירופה היא מונוגמית, כתובה כותבים בין זכר לזכר, אבל ככה מעודדים שזה לא יהיו זכרים, יש זכרים ב-70 מגדרים, 70 מגדרים של זכרים ו-70 מגדרים של, כן, 30 בנים ו-30 בנות היו לו, כולם רוכבים על התורנות זכורות, להבדיל 1000 אלפי הבדלות בין התמל. כן. עכשיו,
אז אנחנו רואים מה זה אג'נדה. עכשיו, מי שקורא שם מכתבי הקודש דלהון, אני כבר לא אומר מהתורה, שכתוב סקילה וכל מיני עניינים, מי שכותבים מכתבי הקודש דלהון, שיש שם משהו שמשתמע מזה שצריכים לשמור חוקי בני נוח, וזה בדיוק מה שהנצרות דרשה בנושאים האלה של העריות, כן? פשוט עוצרים אותו, שולחים אותו לכלא, על זה, לא על זה שהוא פועל נגד השלטון, לא על זה שהוא לא שולח ילדים לבית ספר, על זה כבר לא מדובר. פה אוי ואבוי מה שיהיה למי שהיום שם יעשה דברים כאלה כמו שעושים חב"דניקים ברוסיה, לא ישלח את הילדים לבית, ייקחו את הילדים וימסרו אותם לסוטים. זה בחלומות הרעים לא ראו החב"דניקים שכתבו כל מיני שטויות על ברית המועצות. חייבים היום ללבן את הדברים האלה, חייבים, כי פשוט השקר ועיוות ההיסטוריה משתלט. הנה יש ספר חשוב מאוד על החסידים בברית המועצות, באמת כל איך היו במסירות נפש, דואגים לשמירת מצוות התורה וכו'. אבל הנה מי שמחבר את הספר הזה, היהודי העליז הזה, כן, אז מה הוא מקדים? כאילו רקע מדיני, מקדים רקע מדיני, והוא אוסף שם כל מיני שטויות, כל מיני אנקדוטות, על מגיע אבא של טרוצקי, בא לטרוצקי, כשהוא יושב בממשלה, והוא אומר שם מניין יהודים לא היה, יהודי אחד למחיה בממשלה הראשונה של הבולשביקים, בשנייה היה יהודי אחד. כל השטויות שהפיצו עוד אנשי החילות הלבנים, אלה ששחטו את היהודים במלחמת האזרחים, פתאום חב"דניק כותב ספר כזה חשוב, והוא מוריד אותו על הקנטים, בזה שהוא מקדים הקדמה עם כל מיני שטויות, הבלים. אנשים לא מכירים את ההיסטוריה. ולמה צריך להכיר את ההיסטוריה? שאנחנו כל כך אינטליגנטים? לא. שההיסטוריונים ילמדו את ההיסטוריה, גם חשוב. אבל היום צריכים לקבל החלטות, צריכים לראות את העניינים. יש כאלה שעוד ההתמדה שלהם מריצה אותם, שמה שבא ברוסיה זה גרוע, כל מי שנגד רוסיה זה טוב. טירוף. במלחמת העולם השנייה יהודים ידעו בדיוק מאיפה באה ההצלה. את ההצלה מביא הצלה. גם היום, כבוד הרב, היום אנחנו גם מבינים שמה שמעכב... יותר ויותר יהודים מתפכחים, נו בשביל זה אנחנו מדברים פה היום. מה שמעכב את האג'נדה בפועל, מי שמעכב את האג'נדה ותוקע אותה בינתיים זה רוסיה. כן, כן. זה מה שאני אומר, לשווא לחפש טוב מוחלט, אין טוב מוחלט, מעשי העולם הזה קשים ורעים, אבל רוע מוחלט ישנו, והוא שמה, במערב שקיעת השמש, בארצות החושך, שמה רוע מוחלט, הנורא, אבל אני מתפלא כיצד רק 3 דורות אחרי המלחמה המזוויעה הזאת שהייתה, שהמטרה שלה הייתה אגב להשמיד את כל האוכלוסייה ששוכנת ממזרח לנהר בוג, להשמיד את האוכלוסייה שם, לאו דווקא את היהודים. היהודים היו ההתחול. כשפלשו צבאות הנאצים לפולין הם התחילו במדיניות רצחנית נגד יהודים, וכשהם פלשו לשטחי ברית המועצות הם התחילו לרצוח את היהודים. אבל במערב אירופה היהודים ישבו חיים עד שנת 43 ועד בכלל. שהגרמנים ראו שהמפלה מגיעה, אז הם כבר התחילו להשמיד כל יהודי בכל רחבי אירופה שיכלו לשים עליו יד. אז הם החליטו, כי הם היו באמת מטורפים ושנאו את היהדות. עכשיו, מהו שורש השנאה של הנאצים ליהדות? אחד השורשים. אבל מבחינה עמוקה, מבחינה באמת, כמו שאומרים בשפת העמים פילוסופית, את זה מנסח החוקר ופעיל פרו-לייף האמריקאי, שגם הוא בכלא, אל תדאגו, סקוט לייבלי, כן, פעיל של תנועת פרו-לייף נגד רצח עוברים בעד מוסד המשפחה וכו'. השירותים שמו אותו בכלא על זה שהוא טס לאחת מארצות אפריקה ושכנע אותם לא לקבל את הדחיקה שהאג'נדה העולמית רצו לכפות להם של רצח עוברים. כשהוא חזר לארצות הברית, הכניסו אותו לכלא על זה שהוא יתערב בענייני מדינה אחרת, כן? כשוויקי נולנד עומדת במיידן ומחלקת פקודות, ומנבלת את הפה ואומרת, אנחנו לא רק עושים פה מה שזה, אנחנו גם ניצחנו בתחרות מול האיחוד האירופי.
תחרות המהירות, כן, זה לא התערבות, אבל אותו שמו בכלא על זה שהוא מתערב בענייני מדינה אפריקאית, טס לשם בתור אזרח פרטי. אז הוא אומר ככה, ממש יש לו ספר מופלא שנקרא, כן, הסווסטיקה הוורודה, והוא מתאר שם שלמעשה כל ראשי התנועה הנאצית, הם היו בוגרי, התנועה הנאצית שהם הגיעו לשלטון, הם היו בוגרי תנועת הנוער הצופים הגרמנים, ונדר פוגל. אבל זה לא היה כמו בואי סקאוטים האנגלים ובארצות אחרות. שם היה משכב זכר, פשוט מקיר אל קיר במסגרת התנועה הזאת. המדריכים כן, היו... כן, נכון, בגלל שגם אומרים שזה בגלל שרובם היו יתומים, בגלל מלחמת העולם הראשונה, וגדלו במוסדות שאנסו אותם, ובצופים אנסו אותם. רגע, מה זאת אומרת בגלל? מי אמר שאונסים יתומים? מחילה. לא, בגלל שהמדינה תכננה את זה כך שבמלחמת העולם הראשונה מתו האבות, ואז הרווחה לקחה את הילדים למוסדות, ושם הפכו אותם להומואים. לא, רק לראות את האג'נדה של המערב הנאור, כן? למשל, לאחר מלחמת אזרחים בברית המועצות הרוסה והענייה, היו מיליוני ילדים ברחוב, שהגיעו לבתי ילדים, שקיבלו השכלה, שנכנסו ליישובו של העולם, כן? ומהם היו אחרי זה גיבורים במלחמה, ואנשים דגולים וכל מיני כאלה. ברור, זה אג'נדה, זה אג'נדה מתחילה, איך אתה מתייחס ליתומים? בחלום איך אתה מתייחס ליתומים? הם הפכו את היתומים הגרמנים לנאצים. אף אחד לא ראה שיהיה במוסדות לילדים יתומים, שיהיה משכב זכר, כן? ודאי שיש מעשי סטייה כאלה או אחרים בחברת בני אדם, אחרת זה לא היה כתוב בתורה, אבל באופן המוני ממוסד ומנומק, ואמרו אנחנו חוזרים למקורות התרבות שלנו, כמו אצל היוונים העתיקים, כן, רק הם לא היו כותבים כתובה לזכר, וצאצאיהם היום כותבים כתובה לזכר. עכשיו, אז כיוון שזה היה הצורה שלהם, ואחרי זה כל חניך מתבגר הופך להיות מדריך וכו'. עכשיו הוא אומר שידעו ששורשי המוסר הנוצרי בעניינים האלה של בני נוח, בפרט בייחוד בעניין עריות, מקורו ביהדות. אז הם ראו מחד, הם ראו כל מיני אנשים מזרע ישראל שהתבוללו, ושהם היו מובילי הסטיות בגרמניה, והם היו עושים את זה בפומבה בצורה מחליאה, כאילו מביישים את ההומואים, האצילים הגרמנים, שהם לא עושים את זה תוך פרסומים כאלה ודברים מחליאים כאלה, ומאידך הם ראו שיש יהודים דתיים שהם ממש חיים על פי החוקים האלה, לא כמו החברה הנוצרית הצבועה, שהחוק אומר דבר אחד והמציאות היא אחרת, כן, ובתי זונות חוקיים שמשלמים מיסים וכל מה שקורה שם, כן. אז לכן מכאן, הוא אומר, מכאן השטנה המיוחדת שלהם ליהודים הדתיים והחרדים, שזה היה בעמקי העמקים של ההפך הנשומה של המרצחים הנאצים. הרטוריקה הייתה שהיהודים הם שולטים בתעשייה, בבנקים וכו', אלה היו המתבוללים, ושהם משריצי סטיות וכו', המתבוללים. אבל הם ידעו שמה שהם רוצים לתקוף בעולם הזה, זה את היהדות, את הקדושה, את הצלם אלוקים, כמו שהם אומרים באדם, כן? ולכן כשהם הגיעו לשטחי פולין, ראו את היהודים החרדים, נשפכו עליהם בחמת זעם, לא הייתה להם בכלל צורה כמו לתעשיינים ואנשי הבנקים ולסוטים ולנצלנים בגרמניה. בכלל הם... אז מה, זה שהנאצים רדפו את ההומואים, זה שקר? זה אגדה אורבנית? זה לא באמת רדפו הומואים? זה אגדה הכי מחליאה. יש לי משדר בעברית דווקא, אני חושב שנים לעשות ברוסית וטרם עשיתי, יש לי משדר מיוחד הזה בעברית, אולי נעשה קישור, אבל בכל אופן, מה שחשוב שסקוט לייבלי מסביר מאיפה בא השקר הזה,
מקורו, בדיוק, צריכים לדעת עובדות היסטוריות. הרי היו קבוצות שהיו מתחרות בקרב הנאצים, היו הנאצים השחורים והנאצים החומים. הנאצים השחורים זה היה SS והנאצים החומים זה היה SA, והנאצים השחורים שחטו את הנאצים החומים לאחר שהנאצים הגיעו לשלטון. שחטו את ראשי הנאצים החומים, ואלפים הגיעו למחנות ריכוז. עכשיו, היה איכשהו צריך להסביר בעיני עמך, מה קורה? החבר'ה שהביאו את המפלגה לשלטון, שתהיה גרמניה גדולה ואדירה וכו', ועכשיו הם במחנות ריכוז. והעמך הם תמיד, בני אדם שעוסקים ביישובו של עולם, אז הם נגד סטיות, הם בעד חיים פשוטים, נורמליים, כן? לא משנה מה הדעות הפוליטיות שלהם. אז אמרו, כל אלה סוטים, הומואים, וזה היה אמת לאמיתה, כמו גם כל הנהגת אס-אס. אבל בהנהגת אס-אס היו קצת יוצאי צבא, קצינים מקצועיים וכו'. אלה מנהיגי כנופיות הרחוב שמנו מיליונים, כן? אז אלפים, אולי רבבות גם בשלב מסוים היו שם ב-34, במחנות ריכוז. אמרו, כל אלה הומואים. לא אמרו שאלה שוחטים את אלה, כי אנחנו מרצחים כולנו, ודרכנו לפני שהולכים לרצוח בני אדם אחרים, אז צריכים קצת לרצח אלה את אלה. אז אי אפשר להסביר לבני אדם מן היישוב. רגע, וגם את חולי הנפש, מה שאומרים ראשונים, הם לקחו את חולי הנפש. רחמים, הם התחילו בגרמנים, זה מה שחשוב לדעת. לכן מי שאומר שהשמדת העם בשואה, נגד שואת היהודים, זה המשך של האנטישמיות הנוצרית, זה טירוף מוחלט, זה הבלי הבלים. להפך, זה היה ההתחלה של האג'נדה העולמית, רק מה, כיוון שהם לא הגיעו למה שרצו להגיע, אז הם בסוף התרכזו במה שהם שנאו באמת, שנאו בכל ליבם את היהודים, אז כמה שיכלו הם חיסלו את היהודים. אבל למעשה התוכנית הייתה, היום חשופים המסמכים שלא היו ידועים בזמן משפטי נירנברג, היו ככה חרטה ברטה, מהר. עכשיו מאחורינו עוד 75 שנה של לימוד ארכיונים, לומדים אנשים, חוקרים רציניים, למדו את המסמכים של משרד החקלאות של הרייך. הייתה תוכנית ש30 מיליון בני אדם מתים ממזרח לבוג עד סוף שנת 42. אבל אתה לא יכול את כולם בבת אחת, לכן קובעים מגדרים, כן, במובן הפשוט של המילה, ומתחילים לרצוח אותם, יהודים אחלה, בפולין נתרגל עכשיו מה שאנחנו נעשה עם כל האוכלוסייה שממזרח לבוג, ונרצח הרבה, ובברית המועצות קודם כל רוצחים את היהודים, וכל מי שקשור ליהודים, ומכאן הפתרון לסוגיה הציונית הידועה, שהנאצים היו, מה הנאצים היו? הנאצים היו בסוף, ב-43, הם השמידו בגרמניה, רק מי שהיה יהודי 3 סבים מתוך 4. בברית המועצות, גם משפחות מה שנקרא מעורבות וכולי, בטח שהם רצו לרצוח מה שיותר בני אדם, אז מי שקשור ליהודים גם יכלו להשמיד אותו בתור יהודי, אלא אם כן יבואו איזה מסנגרים עליו, אם הוא גם מאמא נוכריה וגם יש לו קרוב משפחה במשטרה שגייסו הנאצים, אז לא היו לוקחים אותו עם היהודים, או בורח בדרך אחרת, מתחבא אצל הקרובים של אמא, כן, ככה. אבל בגרמניה חס וחלילה, יותר מזה, הנשים הגרמניות שלא נפרדו מהבעלים היהודים, לא פגעו גם בבעלים שלהם, שימו את המלחמה בברלין. לא היה פה שום אנטישמיות נוצרית ושום דבר, זה היה התחלה של האג'נדה. האג'נדה הייתה שכל האוכלוסייה שממזרח לבוג צריכה למות, בשביל מה? כדי לאכול את כל התבואה בשאר המצרכים שיש, שברייך יהיה שפע. והתחילו מהיהודים, וכל מי שהיה חשוד שעבד בשלטון הסובייטי, קומוניסטים וקומיסרים, וכל מי שיצביעו עליו שקומוניסטים וקומיסרים וכו'. איינזץ קומנדה קיבלו את הרשימה, את מי צריך לחסל בראש ובראשונה, בקיץ 41. היה שם 10 עמדות, היהודים עמדו לפני האחרונים, במקום התשיעי. כן, קודם כל, כל אנשי שלטון, כל אלה, כמה שיותר לרצוח,
זה הסוד של השואה. הרוצח הכללי. כי הצבא האדום, כן, הלך עם מסך הברזל, ושם אגרוף ברזל על גרמניה ארורה, ו-43 זה כבר ראו מה יהיה הסוף שלהם. את היהודים שנאי נפשנו, נחסל את כולם. ובארצות מערב אירופה היה שונה מאוד, מארץ לארץ. אוקיי, אבל כבוד הרב, יש לי שתי שאלות. א', תראה, את מלחמת העולם השנייה, רוסיה ניצחה את גרמניה והצילה אותנו. עכשיו, אם רוסיה נניח תנצח באוקראינה, אוקראינה תיכנע, אז מה זה עדיין יציל אותנו? זה עדיין לא יציל אותנו. לא, זה שאלה ראשונה. כן. בוא נענה דבר. עכשיו ככה, אמרתי צריך להבחין בין שלושה דברים, בין החלטות אישיות של אדם, בין הפעולות הציבוריות שלו, לבין הכרת המצב הכללי. מי שאצלו הדברים האלה יכולים להתחבר, זה יכול להתחבר אצל רבנים מנהיגי ציבור. אבל אין לנו היום רבנים כאלה, לצערנו. אז לכן, קודם כל, ברמה של אדם פרטי, כמו שאמרנו, צריך מסירות נפש, כדי לא לעשות חילול השם. אבל אם לא באים אליך במיוחד עם חילול השם, אתה לא צריך למסור את הנפש, כמו שאמרתי, כן? אל תלך לבחירות וכולי, אל תלך ואל תעשה מלחמות עם אף אחד בנושא הזה, אל תלך לבחירות, תסביר למי שמוכן לשמוע. לדוגמה, כן? תציל את משפחתך ואת עצמך מהחיסולים מכל הדברים האלה, כמה שאפשר. כל גזירה בסוף עוברת, והחיים שנלקחו, הבריאות שנפגעה לא תחזור. עכשיו, הרמה השנייה של פעולות ציבוריות. ודאי יש גם חובת מחאה, אנחנו יודעים שיש גם גדרים של חובת מחאה. גדרים של חובת מחאה. אתה צריך לשמור על השלמות הגופנית, שזה פיקוח נפש, כן? אבל צריכים גם לשמור על שלמות העם, כשרואים שמחטאי הרבים חוגגים, צריכים למחות. זה כל אחד יראה ויעשה את השיקול שלו, אבל בטח לא לחבור לרשעים למפלגות לבחירות. עכשיו, הדבר השלישי צריך לדעת על מצב הכללי, צריך לדעת על מה להתפלל. אז רוסיה לא תנצח, אני כבר אומר לכם, וגם המערב לא ינצח, אלא יש כאן מלחמה גלויה נגד הרוע המוחלט, וזה כבר טוב, כי רק להיזכר, תהיה שנת פסיכוזה, רוסיה שכבה לגמרי תחת הכוחותיהם, היום הם קמים נגד הכוחות האלה, כבר בית הנבחרים של רוסיה קיבל בקריאה ראשונה את החוק שאוסר לגמרי פרסומי תעמולה, שמפיצים סטיות, כן. עכשיו הם רוצים אפילו, עכשיו הם רוצים להקצין את זה גם, הם מקצינים את זה שם. כן, זה צעד קטן, לא להקצין, אלא טיפה לחדד, כן. אבל זה צעד בכיוון הנכון. הם שרידו פליט בעולם, ובסוף רוסיה כן תנצח אותם. אנחנו צריכים להבין שמטריה, כאילו מטריה לאנשים שהם בעד יישובו של העולם וחוקי בני נוח, זה קיומה של המדינה הרוסית היום והעוצמה הצבאית שלה. זאת אומרת, תחת המטריה הזאת יכולים לחיות כולם. עכשיו, מי בסוף ינצח, לאיפה יגיע, אנחנו לא יודעים. כמו שאמרנו, יכול להיות שלא יישאר מהם שריד ופליט בעולם ורוסיה תנצח. שריד ופליט נשאר תמיד מכל אחד. סך הכל אנחנו רוצים שאנשי יישובו של עולם וחוקי בני נוח ינצחו גם במערב. אבל לפי הנקודה, שעד שלא יישאר מהם שריד ופליט בעולם מהנפוליונים הנאצים האלו, אז ברוסיה תנצח, הנבואה הזאת חייבת להתגשם. מלחמת השם בעמלק, אז אני אומר שלא יישאר שריד ופליט מהעניינים שהפך יישובו של עולם והפך חוקי בני נוח, זה כן. עכשיו, בכל אופן, כשיש כבר מלחמה כזאת, אז כבר יש סיכוי שיהיה גם ניצחון סופי, איך שהוא יראה, אנחנו לא יודעים במלחמה הזאת. לכן פשוט צריכים לדעת את הדברים האלה, לדעת לזה. עכשיו, לגבי שלא יהיו אשליות לגבי רוסיה, אז האיגרת הידועה של אדמו"ר אמצעי, כן, כתוב פה, ההמון משונה שנאתם שנאה עצמית ושורשית בתכלס מצד הדת וכולי, ומצד רשעוסום, ובפרט אנשי עיר מוסקבה מצד גיהנום גבע לבובום, וכל גיא וגויין וגבע לב ישפיל השם. וזה היה גם כן סיבת הממשלה של השונא במוסקבה, שהוא משתלטו על מוסקבה, להשפיל גאונם לפי שעה. להראותם כי גאו גאה השם ושונא מאוד כל גאות, כמו שכתובת השם כל גבולה. שונא שכל גיא וגויין וכהי גבנה.
כמו בסנחריב. אך אם כל זה לא רצה השם לענוש עונש אמיתי רק לפי שעה. כי נשלם עוונם בזה, ומיד שעשה השונא שליחות השם נהפך הדבר עליהם מדין לחסד, ועל השונאים לדין ולעיבוד. בקיצור, מה שאומר שלא יהיה לכם אשליות שמדינת רוסיה אוהבת אותנו מצד זה שאנחנו יהודים דווקא. אבל כיוון שהם בצד החסד ובצד הטוב, הרי אנחנו יהודים, לנו יש חב"ד, אנחנו צריכים להבין שאלה בצד הטוב. עכשיו, אני רוצה גם קצת דברים שהיום מתרחשים, צריכים לדעת. מרוב שכל מיני, מחד כל מיני יצורים שיש להם מוצא יהודי מזוהה, שכל מיני, יש איזה רסקין בארצות הברית, שמשהו החריב ברבים לא מזמן, וכל מיני אלה שמתהדרים בשמות משפחה יהודים, ובמיוחד בארצות הברית דואגים להסית את הרוסים נגד היהודים, ואז יכולים את היהודים בכל העולם להסית נגד רוסיה. עושים את זה בעורמה וביעילות, כמו שאמר בזמנו ביידן היה ראש המטה של אובמה, להרס הדתות המסורתיות בעולם ולהרס מוסד המשפחה. היה מטה עולמי מיוחד, שריכז את הפעילות בשני הדברים האלה, מלחמה בדתות המסורתיות, מלחמה במוסד המשפחה. וביידן אמר, בלי היהודים לא יכולים, בכינוס של המטה הזה, אמר, בלי היהודים לא היינו יכולים להגיע להישגים שהגענו. למי הוא התכוון, כן? אבל זה מתפרסם בכל העולם הדברים האלה. עכשיו היום יש כמה מטורפים באוקראינה, טוב, אתם צריכים לשמור אמונים לממשלה, פיקוח נפש וכו'. ויש ממש מטורפים מתלהמים, שמתראיינים בתקשורת האוקראינית, חדשים לא בקרים, כוכבי תקשורת, שהם מנעצים את רוסיה, את הצבא הרוסי בזה, כמובן שזה מגיע למרחבי מדינת רוסיה, מעורר שנאה חזקה מאוד. עכשיו תראו איך הם פועלים בעורמה, בני השטן במערב, איך הם עושים דברים. פוטין בקוצר ראייתו אמר שטות, במקום להגיד ששלטון החונטה בקייב לא חוקי, וכל מה שיבחר כאילו בבחירות שיוזם שלטון החונטה אנחנו לא נכיר. הם אמרו, לא משנה מי יהיה הפרזידנט באוקראינה, רק שלא יהיה אנטישמי. זה הוא אמר על סמך זיכרונות ממלחמת העולם השנייה, שהם העלו על נס את כל רוצחי היהודים ומשמידיהם. טוב, אז נבחנו יהודים. רגע, אבל לפני זה, זה בדיוק, בסוף הם מצאו באמת, יהודי זה יהודי, אז לא חונבי, שחיים גויה בכלל לא היה, עניין אותו שהוא יהודי. אבל עניין אותו שהוא יהודי, אבל לקחו מוקיון מהתיאטרון, שהיה מנגן על הפסנתר עם איזה חלק בגוף, ההופעה הכי מוצלחת שלו, מפורסמת כל העולם הייתה, שהוא מנגן על הפסנתר ואיזה חלק בגוף שבכלל לא נועד לנגינה על פסנתר. מטורף. שחקן פורנו. לוקחים, מכתירים אותו, אבל לפני זה, כשכבר החונטה היו לה התחייבויות חזקות, ועוד היו צריכים קצת לטפח אותה, לפני שכבר הופכים אותם לכלבים נרצעים לגמרי. אז הם שמו איזה אל הון שם אוקראיני, גוי למהדרין מן המהדרין, פורושנקו. אז הם עשו שכאילו היה לו איזה שורשים משם משפחה ולצמן. שזה כמובן הקפיץ את כל שונאי היהודים בעולם הרוסי, הוא ולצמן, ובכל מקום הם כותבים שלמעשה הוא ולצמן. אבל הקטע הוא שבאחד הפרסומים הראשונים ראיתי איך כותבים ולצמן, ברוסית יש אות צה, שזה כמו צדיק בעברית של היום, באנגלית אין. אז באנגלית את הצה הזה כותבים TS, כן? אז היה כתוב ברוסית, ולטסמן, היה כתוב TS. אותיות TS, זאת אומרת, זה בהעתקה אפילו כזאת אהבלית מהשפה האנגלית, אחרי זה כבר התחילו לכתוב ולצמן נמצא, ככה TS, רואים מאיפה בעצם היה השטות הזאת שהם, ועכשיו כבר אף אחד אין פה שום קונספירולוגיה, יש זלנסקי, ידוע שהוא נולד להורים יהודים, ידוע שהוא שחקן פורנו, ששום דבר יהודי לא עניין אותו, אבל הבעלבתים, מצניחים אותו למדינה הציונצית, והוא מדבר על השואה, מדבר על היהודים, אומר אני יהודי, אבל אתה יהודי, אתה יהודי, במה אתה יהודי? גם זה שניגן בו בפסנתר, גם הרי לא מהול. אז במה אתה יהודי? להבין את עומק הטירוף. בזה שהוא יהודי, בזה שהאבא שלו גרים בקיסריה, ושומרים עליהם ב50,000 שקל בשבוע.
יש להם וילה בקיסריה, אולי בגלל זה הוא יהודי. זה רעיון טוב, כמו ההנהגה של המדינה הציונית יהודים, גם מאותה סיבה, זה המכנה המשותף, אמת. עכשיו, גרים בקיסריה. אבל יש יהודים מדבורדון פייס, כמה מטורפים, ספורים, שהם מככבים כי ככה כן הערוצים האוקראינים כל הזמן, ומעלים את השטנה נגד היהודים, וכבר היה איזה אחד מהשלטון ברוסיה שפרסם שחב"ד זה כת וכו' כל מיני דברים, אז הרב לזר, כן, כמובן פרסם תגובה חריפה, צריכים למחות נגד שונאי יהודים, כמובן, אבל צריכים להבין, אנחנו יודעים יש עניין של דין רודף, הרי אלה שבאים ובשם היהודים מביעים תמיכה במשטר פשיסטי ממש דין רודף, אתה יכול להגיד אותו דבר, אלה שבפומבי יביעו תמיכה ברוסיה, כאילו מה יהיה באוקראינה, נו תשמע, זה היגיון בערך כמו, כן ודאי גרמניה הנאצית היו מאוד כועסים על זה שיהודים בעולם קוראים למלחמה נגד גרמניה הנאצית, אבל מה לעשות כבר, ישות כזאת אולי נפתח בית חב"ד כן הנשרים, נפתח בית חב"ד כן הנשרים אולי, נקרב אותו. צריך לפתוח בית חב"ד איתנים ולהטיס לשם ולהשפץ שם יהודים מדבורדון פייס שמככבים בתקשורת של החונטה האוקרונאצית. ישות נאצית חייבת להתחסל. מה שברור, יהיה מה שיהיה הסיום או האי סיום של המלחמה הזאת. החונטה הנאצית בצורה שהתקיימה עד ה-24 בפברואר כבר לא תהיה. זה לא יהיה ככה. אבל היא לא תהיה באוקראינה. באוקראינה החונטה הנאצית תישאר פה. לא, החונטה הנאצית לא יישאר שריד ופליט בעולם. אנחנו יודעים שישועת השם כהרף. אמן. בעולם ישועת השם כהרף. עד שלא מתגשמת הנבואה הזאת, ודנאציפיקציה בעצם זה המילה שכבר קבע אדמו"ר הזקן למעלה מ-200 שנה. הוא קבע את הדנאציפיקציה. יכול עכשיו, צריכים לדעת עוד דבר. עד שלא יישאר שריד ופליט מהם בעולם. צריכים לדעת עוד דבר. רוסיה בהחלט היא לא נגד היישוב היהודי בארץ הקודש, ורוסיה שמה רגל במזרח התיכון, כן, שתי רגליים. צריכים לזכור שהמטרה שלנו שיהודים יהיו חיים שלמים ובריאים כמה שיותר, כן. בהחלטה הזאת שהרבי דיבר שהוא הכריז מלחמה, הוא אמר עדיף שיהיה שלטון אומות העולם. הנה חינמי, הנה חינמי. אם אתם עושים עם אנשי קלאס שוואב, עדיף שיהיה שלטון אומות העולם בארץ ישראל. הנה חינמי. עדיף שלטון רוסי על חונטה פשיסטית, זה ברור. המטרה שלנו זה בכלל לא מלחמה נגד העולם הערבי ולנפנף בדגל הציוני, חס ושלום. נכון, חס ושלום. שלום בין יהודים למוסלמים, כן, החונטה שבתל אביב, של הסופים וכל אלה, הם צריכים את העצמאות הלאומית שלהם מצעדי תועבה, כן? והם שמחים מאוד שיש שפיכות דמים. שרוסיה כבר פעמיים מנעה מלחמה של נאצו עם איראן על הגב שלנו. איראן גם כן אין לה שום עניין, אין לה שום עניין לעשות מלחמות ולרצוח מוסלמים ויהודים. יש מהלכים פוליטיים. אם רוסיה שמה שתי רגליים קדמיות, הדוב שם במזרח התיכון, זה יכול להיות היום אך ורק לטובת היהודים. אך ורק לטובת היהודים. ברור לגמרי, זה ברור. כל יום לגאולה שלמה, אבל גם צריכים להבין מה הדברים בדרכי הטבע, על מה צריכים להתפלל. כן. נכון. והשלטון הציונצי היום, שהאמריקאים מאיצים בו, שהוא יתייצב לצד האוקרונצים, צריך להבין שזה ממש מעשים של רדיפה של נפשות מישראל. נכון. ממש. נכון. יש לי עוד שאלה, כבוד הרב, רציתי לשאול עוד שאלה, הרי אנחנו ראינו עכשיו שינוי במהלך המלחמה, עם זה שמינו את הרמטכ"ל מפקד חיל האוויר ברוסיה, וזה מוליד שאלה, כי קודם כל זה לא מקובל מבחינה צבאית, לתת למפקד חיל האוויר להיות רמטכ"ל, ומניסיון... אני מציע, יש לי הצעה ממצה ביותר, זה בתשובה לשאלה שלך ולהרבה שאלות. שוב פעם, אנחנו חסידים של הרבה, אבל צריכים לזכור שאנחנו לא הרבה. כן, אם הרבה היה מביע דעה בענייני מלחמה, גם שהיו נשמעים הדברים שלו פשוטים מאוד, אבל זה מתוך ידיעה נבואית, והוא יודע מה שהוא אומר.
אנחנו בל נתחיל פה לדבר דעות בענייני צבא ומלחמה ולהציע עצות לכל אחד, מה עושים, מה לא עושים. קודם כל, אנחנו בכלל לא יודעים מה מתרחש שם בשטח, נקודה. אז בשביל זה אנחנו רוצים שתגיד לנו, אתה אולי יודע, כי אנחנו פה תעמולה מערבית, פה יש תעמולה מערבית כל הזמן. אז מזה אני התחלתי, אמרתי שיש סבך של אינטרסים ברוסיה במלחמה הזאת, ואלה שיש להם אינטרסים הם גם לא מעוניינים לסיים את המלחמה הזאת בבנק וגמרנו ובחיסול החונטה שבקייב. אם זה היה ככה, הרוסים יכלו תוך חודש כבר להיות בקייב, שלמה היו עושים אחרי זה. בכל אופן, אנחנו לא יודעים, יש כל הזמן מאבק של אינטרסים בקרמלין, יש שם קבוצות אינטרסים וקבוצות לחץ וקבוצות בעלי הון שונים, וזה משתקף בניהול המלחמה, ולא שיש איזה גנרל כושל או גנרל לא כושל, וזה ככה וזה ככה, מצביא כזה או מצביא כזה. יכול להיות שגנרלים שונים הם מייצגים של קבוצות לחץ שונות, יכול להיות שבכלל לא, ויעשו להם כיסאות מוזיקליים, ככל שקבוצה כזאת או אחרת תגבר בקרמלין. לנו אין בזה ידיעה ואין בזה שום מושג. וכמובן שזה עולה בחיי החיילים בחזית, וגם בזה... מה אתה אומר? שזה לא שיקולים צבאיים תיאוריים, אלא פוליטיקה, גם ברוסיה? אני רוצה לראות מישהו שבמלחמה שיש לו שיקולים צבאיים טהורים. ומה הם שיקולים צבאיים טהורים גם? גם למפקד כיתה או מחלקה היום, כן, או למפקד צוות, כן, גם הוא אין לו שיקולים צבאיים טהורים. הוא חושב מה הוא יעשה אחרי המלחמה, ובתור מה יעבוד, אם ימשיך לשרת בקבע, והוא חושב מה הוא יאכל היום לארוחת ערב, ואם אין ארוחת ערב מה יארגן לו ולחיילים שלו. זה שיקולים צבאיים טהורים או לא? אז אותו דבר במסגרות יותר גדולות, עד ליחידות ועוצבות גדולות של צבא, ועד כמובן לממדים של המדינה. אין שום שיקולים צבאיים טהורים. כן? עכשיו, איך זה מתבטא שם בשטח, פחות או יותר אנחנו רואים. שיש קבוצות אינטרסים ברוסיה שלא מעוניינים במלחמה של בנק וגמרנו. אנחנו כבר רואים חוסר תום לב אחד, ברור, אם אמרת שאני משהו אחלוק ממה שאני יותר יודע, מבין, כן, אז שוב אני אומר, לא צריך להפוך לגנרלים של ספות, שהם אומרים הצבא הוא עושה נכון, לא נכון. אבל דבר אחד אני רואה בטוח, המטרה הראשונית, המוצרת של המלחמה, הייתה להזיז את קו ההפצצות וההפגזות, מהעיר, למעשה מהמטרופולין העצומה של העיר דונצק, וערי הלוויין, שהפסיקו להפגיז אותם יום יום. אמרו שיש ריכוז גדול של הצבא האוקראיני שעומד מול המטרופולין. בחודשים הראשונים גם כל מיני אנשים אצלנו פה במדינה, גם כן אנחנו ממש פה סמוכים, ואנחנו מעוניינים בניצחון של רוסיה, כן, חס וחלילה גם שלא יגררו את בלרוס למלחמה. וכזה אמרו, למה? מה קורה? אמרתי, לא, בל נשיא עצות. היום כמעט שנה כבר עברה, אנחנו רואים דבר אחד, ממשיכים להפגיז את דונצק, הצבא הרוסי התקדם פלאים בכל מיני מגזרים, בכל מיני תקופות של המלחמה הזאת, כבשו, וזה חשוב ביותר, את עיר הנמל מריופול, שהאוקראינים עשו שם מעשים שעשו וכולם ראו שזה נאצים אמיתיים, ולא במרכאות ולא בתור דימוי, ממש נאצים, פשעי מלחמה, הכל מתויג בתיקים, הכל מתועד על ידי התקשורת ברוסיה, זה בסדר, אוקיי, טוב. אבל קו החזית מהעיר דונצק לא זזה, ממשיכים להפגיז את התשתית האזרחית, ממשיכים להפגיז את חוצות הערים והיישובים באזור דונצק, ברפובליקה הזאת של דונבאס. ממשיכים. כן, יהיה כמה שיהיה ריכוז הצבא האדיר שהאוקראינים אספו וקיבצו וריכזו ואימנו שמה, אבל הוא לא יותר גדול מכל הכוחות האוקראינים האדירים והעצומים שהושמדו עד עכשיו, ושבקרב איתם עומד הצבא הרוסי האדיר שכל הזמן שם הולך וגדל. כן? כוחות הצבא הרוסיים גדלים כל הזמן, וכוחות הצבא האוקראינים כמו כן. ולעומת הכוחות האדירים האלה, כל העוצבות שהיו מול
דונבאס, שעד היום עומדים שם ומפגיזים, הם כבר איזשהו פרט לא כל כך גדול, ולא נוגעים בו ולא מטאטאים אותו. זה מה שאני רואה בעיניים שלי, ששוב אני לא יודע את המצב בשטח. אבל ההיגיון אומר שאם המטרה הראשונית המוצהרת הייתה להזיז את קו החזית, שאת העיר דונצק העצומה והאדירה יפסיקו להפגיז, זה עיר שיותר גדולה מחרסון וממריאופול פי כמה וכמה, כן? אז בסדר, הם שחררו את האוכלוסייה שם שלא רצו לחיות תחת החונטה, וערכו משלהם, הכל טוב ויפה. אבל למה ממשיכים להפגיז את דונצק? זה אני לא מבין, וזה תמיהה, ואני אומר שאלה מאבקי האינטרסים, אנחנו רואים את הוקטורים שלהם, ושום פרשנות מדינית לא מודעת למה שנעשה בסודי סודות, במסדרונות שונים בקרמלין, וגם אצלנו בבלרוס אומרים שקרמלין, כן, קרמלין, המבנה ההיסטורי הזה, המתחם האדיר היפהפה הזה, הוא בנוי כולו מגדלים, אז אנחנו אומרים יש שם הרבה מגדלים, אצלנו יש ראש מדינה אחד, ויש מדיניות ברורה, ואין בעלי הון שמתפעלים מפלגות פוליטיים בקבוצות אינטרסים בבית הנבחרים ובמטה הצבאי. אצלנו התמונה ברורה, יש מדינה, יש מדינה, יש צבא, יש פיקוד צבאי, ושם זה מגדלים בנוי. מגדלים וגם בצורה של בצל, כמו בבושקה, קליפות בתוך קליפות בתוך קליפות. כמו מטרושקה, כן, אז זה אנחנו לא יודעים את הפרטים האלה, ומה שקורה מבחינה צבאית בשטח אנחנו גם לא יודעים. אנחנו לא יכולים להגיד שמה שאומר דובר המטכ"ל הרוסי זה אמת, כי בעליל רואים שזה לא אמת, אבל אנחנו לא יכולים להגיד שהכל שקר, כי זה יהיה שטות. לכן כשאומר שכוחותינו שיפרו עמדות אחורה, אז כל פעם להגיד, הם בורחים והם אומרים ככה, זה שטות, כי באמת במהלך המלחמה ישנה מציאות של שיפור עמדות אחורה. נסיגות טקטיות, אבל באמת, אני שואל אותך, באמת החריבו 80% מתחנות הכוח והחשמל והתשתיות? אנחנו לא יודעים מה עומד מאחורי זה. שוב אני אומר, אם המטרה... זה קרה, זה באמת ככה, אין להם מים בקייב, אנשים ימותו בצמא? ודאי, אנשים ימותו בצמא? מלחמה רצינית. הם רוצים להביא אותם לשולחן משא ומתן. אילו המטרה הייתה לחסל את המדינה האוקראינית, רוסיה יכלה לעשות את זה עד סוף חודש מרץ 2022, וזהו. והם החליטו שהם לא עושים את זה. הם החליטו שהם לא עושים את זה. לא יודע מה האמריקאים איימו, מה הם איימו על האמריקאים. כרגע כל הזמן פוטין אומר שאנחנו רוצים להביא אותם לשולחן משא ומתן. כמו שאמרתי, העולם בכל אופן כבר לא יהיה אותו עולם חד קוטבי עם האג'נדה של השמדת האנושות. בכל מקרה, שיהיה מה שיהיה תוצאה או האי תוצאה של המלחמה. עכשיו, לחסל את החונטה הם לא רוצים, הם פוגעים כל מיני פגיעות כדי למוטט אותם, אבל שוב, זה שכרגע הוקטור של המגדלים בקרמלין להביא את החונטה האוקראינית, הישות האוקראינית, כן, ודאי זה לא מדינה וזה לא ממשלה, זה כולם בובות עם חוטים חזקים מאוד וישרים למפעילים, שקדמת המפעילים הם יושבים ממש שם בקייב, וזלנסקי כל הזמן נמצא תחת סמים, והוא יודע שאם הוא יפלוט מילה אחת, לא מה שאומר לו, מי שלידו עומד עם חוטים, הוא מחוסל באותו יום, פגע בטיל רוסי וזהו. זה ברור, כן? אבל המטרה להביא, זאת אומרת, את אלה שמושכים בחוטים לשולחן משא ומתן, ולסגור שם דברים. כמה שיותר תהיה חזקה העמדה של רוסיה, כמו בסיומה של כל מלחמה. זה הכל. אנחנו רק צריכים להתפלל שהכוחות העומדים מול הרוע העולמי יצליחו כמה שיותר. ושכמה שפחות בני אדם ייפגעו, וכמובן שלא תיפול שרה מראשם של בני ישראל. אמן. זהו. בזה נסיים היום את ההתוועדות. יצא ארוך מאוד, אבל בכל אופן טוב לדעת לסיים בזמן. כבוד הרב, תודה רבה, כבוד הרב. כמו שאומרים, תשאלו ונשתדל לענות. כן, דבר סיום. כבוד הרב זיידה. הרב זיידה, תודה רבה, דבר סיום.
gesunden Winter und einen fröhlichen Tomid. לכל בית ישראל. אמן. אמן. בשורות טובות. בשורות טובות, משיח נאו. ושיהיה, אבל סוף כל סוף יהיה דיד הנוצח, ויהיה כן, דין הנוצח, ושיהיה הציפיקציה. בחסד זה ברחמים. הבטיח לנו אדמו"ר הזקן. ושוב אני אומר, כל כל יהודי יכלכל את מעשיו מה הוא עושה, אלה שנמצאים אמן. בחלק החשוך של העולם, וגם לא חילול השם זה עניין שמוסרים עליו את הנפש, לא ללכת לחילולי השם. לא לחלל ספרי אמן. תורה, לא לרקוד עם זאבים, והסברתי את אמן. עניין פיקוח נפש, פשוט אנשים עם דם על הידיים, ולא להשתתף בבחילות של מדינת הציונים, רק להתעסק בלפרק אותם. אנשים זהו, מזרע ישראל עם דם הבחינות על הידיים, נגמרו. הבחינות נגמרו לעת עתה, עוד שבועיים, 3, אם חס ושלום משיח יתעכב, עוד בחילות. פשוט לא לחבור, לא לחבור לאלה. זה כמו משתפי אמן. פעולה עם הנאצים, כמו קסטנר וכל החבורה של הציונים באירופה ששיתפו פעולה עם הגרמנים מקסימם. בהשמדת יהודים. לא וזכרם. שייך לרקוד איתם עם ספרי תורה וכל הדברים האלה. פה ממש יש חובת מחאה חזקה. אבל שוב, מי שמוכר צריך לשמור על עצמו גם כן, ואלה שעושים חילולי השם כאלה, לא ללכת, לא לחבור איתם, אל תלכו לבחירות האלה. אל תלכו, תגידו לבני משפחה, לאנשים בעלי שכל ישר, אתם ממש, אתם מלכלכים ידיים בדם אחיכם, זה הכל, שאתם משתתפים בבחירות האלה היום. פשוט אתם מכניסים ידיים לדם, כמו סורוס, במה סורוס התחיל את הקריירה שלו, בזה שהוא שיתף פעולה עם הנאצים במבצע הגדול של השמדת יהדות הונגריה. מצד אחד היו הציונים, ומהצד השני מתבוללים כמו סורוס, כן, ככה. שם ירחם. שוב, מסיימים בדבר טוב, משיח נאו, משיח נאו, משיח נאו. ממש, ממש, ממש. דין הנוצח. חזק.